תשעה באב, תשפ"ה, אנחנו מקדישים את השעתיים האלה ליום החורבן, לצום, לתענית, למחשבות על מה שהיה אז ומה זה מלמד אותנו היום. עם הרבה מאוד אנשים יקרים, פותחים איתך, רב אייל ורד, רב קהילת יחדיו, חבר הנהלת צוהר, שלום. אולי נעשה רגע צלילה היסטורית לסיבות, לאיך בעצם נולד הצום, צריך להגיד, צום דה רבנן, נכון? כן, צום דה רבנן, גזירה חמורה, דברי קבלה מדה רבנן, והצום הזה... מהצומות היותר חשובים וכבדים בתוך התעניות שקבעו. גם בגלל שהוא 25 שעות, וגם בגלל רצף האירועים, ומה שמעניין בצום הזה, זה שחלק מהאירועים שלא תלויים בעם ישראל, כאילו הזדמנו לתוכו. וזה קצת מלמד שתכונת הזמן כאילו קוראת לאירועים להגיע אליה. אנחנו מתענים על... מה, באופן מיסטי כמעט? כן, אפשר לקרוא לזה מיסטי. כלומר שיש, יש, בבין המיצרים, בשלושת השבועות, בתשעה באב, יש משהו באוויר. כן, זמן קצה כזה, זמן של... אז אנחנו מתענים על חטא המרגלים שהיה בתשעה באב, ועל חורבן בית ראשון, וחורבן בית שני, וחורבן העיר ביתר, שאלה אירועים שקשורים לעם ישראל. אבל יש עוד אירועים לאורך ההיסטוריה, חלקם כי הסונים, הגויים שלנו, ידעו שהתאריך הזה הוא תאריך רגיש, אז הם כיוונו את זה לשם, כמו גירוש ספרד, שהיה אולי האסון הגדול ביותר עד השואה, וגירוש פורטוגל, וגירוש אנגליה, והאקציה הראשונה מגטו ורשה לטרבלינקה, גם היא התחילה בתשעה באב. אבל יש אירועים שלא קשורים אלינו באופן ישיר, ובכל אופן הם קרו בתשעה באב, כמו פתיחת מלחמת העולם הראשונה. גם היא קרתה אז, אז כך שהיום הזה מרכז לתוכו את, אפשר לקרוא לזה, התמצית של כל החורבנות והטרגדיות שעם ישראל עבר לאורך ההיסטוריה. בבסיס שלהם נמצא בעיקר חורבן בית שני, שהחריב פה את המדינה היהודית הקודמת שהייתה לנו, ואחריו החורבן של המרד הגדול. ועל הדברים האלה אנחנו מתאבלים וזוכרים, יום עמוק. יום אבל לאומי, וכשאנחנו שומעים לפעמים קולות של מה, אנחנו כבר במדינת ישראל, ואולי לא צריך להתאבל כל כך וכו' וכו', בעצם אנחנו, זה יום שמנקז אליו, כמו שאתה אומר, הרבה רגעים בהיסטוריה, ואני חושבת, בעיניי, כמו שלא ויתרנו על יום השואה בגלל שמדינת ישראל קמה אלה, אנחנו עדיין חווים את הכאב הגדול של מה שהיה שם, כך אנחנו בעצם מספרים את הסיפור שלנו, שהיו בו גם הרבה מאוד כאבים. כן, אני חושב שכל מי שלומד קצת על ימי בית שני ועל חורבן בית שני, רואה כמה בית המקדש היה עניין הכי מרכזי בחוויה, גם הדתית, אבל גם, גם הלאומית, של עם ישראל. זה היה הלב, זה היה הלב. ולכן אנחנו מאוד שמחים שיש לנו ברוך השם מדינה, ויש לנו עצמאות, ואולי זה מקרין על י"ז בית עמוז, שהוא אולי צום על חורבן, אובדן הלאומיות, אובדן החומה. אבל בית המקדש, שזה המקום שאליו התנקזו כל התפילות של עם ישראל ושל אומות העולם, הלב, הלב הפועם של עם ישראל, הוא עדיין חסר, ולכן אנחנו ודאי מתאבלים. זה, אפשר להגיד שתשעה באב עבורי, זה הצהרת נאמנות לקומה הבאה שאליה מדינת ישראל והעם היהודי צריכים להתפתח, מעבר לעצמאות שהיא חשובה מאוד, וקיבוץ גלויות, יש לנו סיפור מאוד משמעותי לספר גם לעצמנו, וגם לעולם כולו שקשור לבניית בית המקדש בהר הבית, ועל זה אנחנו מתאבלים. כשאתה מדבר על בית המקדש, יש אנשים שמיד העיניים שלהם נוצצות, ויש כאלה שאומרים, תעזוב אותי מהדבר הזה, זה בכלל בכלל לא שייך אליי. איך אתה, איפה אתה על הסקאלה? וגם איך מעבירים כמיהה לדבר כזה שהוא באמת בשום צורה ואופן לא חלק מהחיים שלנו כפי שהם היום? קודם כל, זה לא לגמרי לא חלק. אני חושב שכל יהודי שמבקר בבית הכנסת, ויש לו את הבית הכנסת שלו, והוא חווה את החוויה של להגיע למקום תפילה, שאפשר לדבר בו עם ריבונו שלנו, חווה אבן קטנה מבית המקדש. חלק אולי מהריחוק שלנו מבית המקדש נובע מספר השנים שעברו, חלק נובע מהחוויה שאנחנו בעצם צריכים להילחם כדי שהמקום הזה יחזור להיות שלנו, ומהתנ"ך רואים שבית המקדש זה מקום של שלום. ובואו נתאר לעצמנו, נדמיין שיש מקום כזה, בראש, בהר מאוד מאוד חשוב, שהר הבית, שזה מקום תפילה לכל העמים. מגיעים לשם להתפלל מכל אומות העולם, ומשם יוצא מוסר, ויוצא טהרה, ויוצאת קדושה, ויוצאת חמלה, ויוצאים רחמים לכל האנושות כולה, לא רק לעם ישראל, עם ישראל, איזה מין שליחי ציבור שיש שם.
בוא נתאר שמיליון וחצי יהודים שבחודש אלול תקים בלי קורונה, שהגיעו לסליחות בכותל, זה נראה לנו הדבר הכי טבעי והכי מובן. היו אותם יהודים דווקא מגיעים להר הבית, ואיתם גם גויים רבים מאומות העולם, יהודים, ערבים, כל מי שרוצה לדבר ולפנות אל בוראו, יכול היה לפנות. הדבר הזה הוא מקום שחסר. אנחנו רואים מרכזים דתיים אחרים שקיימים, כמה אנשים הם מושכים אליהם, והמרכז שלנו עוד חסר. כן, כשמדברים על חורבן הבית, כמובן, ישר מדברים על שנאת חינם, שבגללה חרב הבית, ואי אפשר בימים האלה שלא לדבר על מה זה שנאת חינם היום. אנחנו רואים גם את הרחובות, כמובן, שבוערים ממש. אנחנו רואים גם חילול של ירושלים, לדעתי, בכמה אירועים. אנחנו רואים רשתות חברתיות של שיח פשוט של כל דעלים כבר, וזה מצד אחד. מצד שני, כאילו אתה לא יכול להגיד אני לא במשחק הזה, כי אם אתה לא במשחק הזה, אם אתה לא מביא את האמת שלך, אז היא תיעדר מהמגרש. איך מוצאים? כן, זה מאוד מאוד תלוי מאדם לאדם. אני חושב שאנחנו קצת עושים שימוש במילים שהן לכאורה מתאימות, אבל הן באמת לא שייכות. Okay. ירושלים, רחובות ירושלים בוערים, אז נחזור רגע לימי בית שני ונבין ששם היו רציחות על ימין ועל שמאל, בתור דבר שבשגרה, בתוך ירושלים, היו כתות שכל מי שלא חשב כמותם, פשוט סיכלו אותו. אנחנו מתווכחים, אנחנו מתווכחים. יש גם אלימות, כמובן, ברוך השם. והיא בקצה, וצריך למגר אותה, וצריך להתנגד אליה, וצריך כל מי שיש לו יכולת השפעה. אבל אנחנו בעיקר מתווכחים, הרבה רבים, הרשתות החברתיות מאוד מאוד מעצימות את זה. אנחנו גם הולכים למילואים ביחד, אנחנו עוזרים אחד לשני, ואנחנו מעבירים את המענקים זה לזה, ואנחנו תומכים אחד בשני, ואנחנו עברנו 3 מערכות בחירות, ובכל אופן נשארנו כאן ביחד. אני חושב ש... עברנו עוד כמה דברים שקרו בתשעה באב, למשל ההתנתקות לפני 15 שנים, שגם אז אני זוכרת את הימים של בין המיצרים ושל תשעה באב, כשהייתי ממש שם בגוש קטיף, תחושה של חורבן בית שאי אפשר לקום ממנה. וקמנו. וקמנו. עם הרבה צלקות, אבל קמנו. נכון, אני הייתי, גרתי בנצרים אז, אז אולי נשמנו את אותו אוויר שם בתוך הזה. נכון, הייתה תחושה מאוד מאוד חזקה של אובדן וחורבן, אבל לא הייתה תחושה, לפחות לא אצלי, שאנחנו עוד רגע על איזה סף מלחמת אחים. היה ברור לכולם, גם לנו המתיישבים, עכשיו גם למשטרה וגם לכולם, שמחאה, התנגדות, אולי אפילו יותר תקיפה ממה שהייתה אז, אבל שום פנים ואופן לא אלימות, והדבר הזה, אני חושב, הוא רגע מבחן שהחברה הישראלית עמדה בו בכבוד, ואולי הוא נצרב בתוכנו כאיזה מין אות של, של, של שלום. עד איפה מגיעים? עד אחד מגיע הוויכוח, עד אחד מגיע השיח, ואני חושב ששם נקבע שם גבול חשוב. אז צריך פרופורציה, וצריך להרבות אהבה באמת, אבל צריך לדעת, בסדר, רחובות בוערים וכו', לשמור את המילים הקשות לאירועים הקשים באמת שהיו, אז כדאי באמת ללמוד ולראות מה היה, ולהבין שאנחנו נמצאים במקום אחר לגמרי לדעתי. בלי קשר לזה, צריך תמיד זהירות, ולשים לב שאנחנו לא גולשים למקומות לא טובים. טוב, בואו נדבר כמה מילים על הלכות ביום הזה, גם חשוב. כן. אז צום כולם יודעים. אולי נגיד רגע על מי שצם, ואולי הוא בחולה קורונה, יש עכשיו הרבה כאלה. כן, הרבנות הראשית פרסמה הוראות מפורטות לגבי חולה קורונה. כל מי שבעצם נמצא במעגל הקורונה, כלומר מי שחולה, מי שמחלים, מי שבבידוד כי הוא חושב שהוא עלול להיות חולה, אז ההוראה הוא שהוא לא צם. מי שבבידוד והוא מרגיש טוב, אבל הוא עלול להיות חולה, אז ההוראה היא שהוא ישתה לשיעורים כי הוא מרגיש טוב. הסיבה היא מפני שהקורונה, הצום פוגע במערכת החיסון, והקורונה בדיוק על זה היא עובדת, איך היא מדביקה את האדם, כמה היא מדביקה אותו, תלוי מאוד בחוסן של המערכת החיסונית שלו, גם כל מי שנמצא בקבוצת סיכון לא יצום. זה זמן מגפה, בזמן מגפה, בהלכה, יש הוראות מאוד מאוד מחמירות, לא לקחת סיכונים בזמן שמסתובבת מגפה, במיוחד שהפעם אנחנו לא בדיוק יודעים עדיין איך היא מתנהגת, אף אחד עדיין לא יודע להגיד מה האופי היא פוגעת במבוגרים, בצעירים, מה ההשלכות אחרי. ולכן הכלל הוא כזה, כל תקנה דרבנן תוקנה על הצד הרגיל, כלומר כשאנשים בריאים מרגישים טוב, אז שיצומו 25 שעות. כל חולי או כל איזה מצב כללי שמשתנה מיד גוזר שאנחנו מורים לאותם אנשים להימנע מהצום, ומי שיש לו ספק, שלא יהיה לו ספק, יתקשר וישאל, יש קווים פתוחים, יש רבנים וכל מי שיש לו,
ויקבל הוראה ברורה. אז צום, אמרנו. תשעה באב, עיקר העניינים זה אבל. זה ממש מזכיר לו עלינו מי שישב שבעה, זה אבל, ובאבל יש הלכה מאוד מאוד חשובה, לא להסיח את הדעת מן האבלות. כלומר, צריך בתשעה באב, ההלכה המרכזית זה לעסוק במה שלשמו התכנסנו. בין אם זה ללמוד, בין אם זה מדרשי אגדה, אני רוצה להמליץ כאן בחום על סדרת סרטונים נפלאה של מכון מגלים של עיר דוד, ירושלים הקדומה. נכון. שם 49 סרטונים. אני מצטרפת להמלצה, משהו מדהים. מכון מגלים, תחפשו את זה, הם עשו דברים יפהפיים. וזה זמן טוב לראות את זה, מצטרף גם לספר מקדש בעלי אבות של דוקטור גרשון בר כוכבא. יש הרבה מאוד חומרים היום, זה הזמן ללמוד, להתחבר, להכיר, לא להסיח את הדעת מן האבלות, יש כאלה, יאללה, רק נעבור את זה, נלך לישון, נקום במוצא תשעה באב. צריך לעבור בתוך... נקרא ספרי בישול. כן, צריך לעבור בתוך היום הזה. צריך לעבור בתוך היום הזה, מי שעובר בתוכו, גם אחר כך, כל המתאבל לירושלים זוכה ורואה בשמחתה, גם אחר כך כל הדברים הטובים שיש, אנחנו נדע להכיר בערכם. ולא להתייחס אליהם כאל מובנים מאליהם. ואולי נזכיר את עניין הנעליים, לא נעלי אור. כבר הגעתי לכל מיני אירועי הלילה לא לומדים תורה, כן. של פאנלים, ואז היה לפעמים מביך, שאנשים עלו לבמה ככה, אז נזכיר גם את זה. והזכרת שכל המתאבל על ירושלים זוכה לראות בבניינה. דיברנו לפני, ואמרת לי שיש בעצם גם אלמנטים של... מועד בתוך תשעה באב, אז אולי נסיים בזה. כן, תשעה באב בחוץ מתנהג כמו יום חורבן, בפנים הוא מתנהג כמו חג, למה חג? כי בחג הזה, ביום הזה התברר שהקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא בלתי ניתן לניתוק. כלומר, האפשרות הכי הגיונית הייתה שאם אנחנו כל כך מכסים את הקדוש ברוך הוא, שיגיד לנו, אוקיי, שלום. נגמר. נתק מערכות יחסים, גירושין. אבל אנחנו מבינים, אנחנו רואים מעומק החורבן כמה אכפת לו מאיתנו, ולכן יש כמה נתונים כאלו הלכתיים. כמו העובדה שלא אומרים תחנון בתשעה באב, העובדה שלא מניחים תפילין, היא קשורה גם היא לשבת ולמועד. היום הזה נקרא בכלל מועד, קרה עליי מועד לשבור בחוריי. כל הדברים האלו, המדרש הידוע שבזמן החורבן, הקרובים היו לא, אפילו לא פניהם של אחיו, אלא הם היו מחובקים, מין איזה חיבוק. כל הדברים האלה בעצם אומרים שבפנימיות, תשעה באב, תת באב, טוב באב, כאילו, הוא מתנהג כמו יום של עומק הבחירה. בעברית, כשרוצים להפוך משהו מפעולה לתכונה, מוסיפים לו נון סופית. משחק, שחקן, רוקד רקדן, בוחר, בחרן, או חורבן. חורבן זה בעצם הבחירה המתמדת של הקדוש ברוך הוא בנו, ולכן זה גם בעומק יום טוב. הרב אייל ורד, תודה רבה. תודה לנו כולם, צריכים כאן. ונאמר עכשיו שלום, או לא אומרים שלום בתשעה באב, ליעל שבח, אלמנתו של הרב רזיאל, זיכרונו לברכה, שנרצח לפני שנתיים וחצי בדרך הביתה, נכון? ורציתי לדבר איתך על הנושא של חורבן ככה במקום היותר אישי אל מול הלאומי. את אישה גיבורה, בטח את שומעת את זה לא פעם ראשונה, ובאמת השראה להרבה מאוד אנשים על התמודדות עם חורבן. את כותבת הרבה גם בשביעי, נכון? וגם בטוויטר, ואתמול העלית פוסט מעניין, תספרי לי עליו. האמת שלא ציפיתי לכזאת תגובה ממה שקרה עם הפוסט הזה, מה שכתבתי בטוויטר, ציוץ ששואל שאלה פשוטה, מה החורבן הפרטי שלכם ואיך אתם מתמודדים איתו היום. עכשיו, בגדול, מי שמכיר אותי ברשתות ובעיקר בטוויטר, הדמות שלי קיבלה קצת תפנית של ההומור השחור. צינית כזאת ומצחיקה. כן. אז הייתי בטוחה שלשם באמת הפוסט יילקח. מה, שאנשים יכתבו לך? שאנשים התחילו לכתוב, לא יודעת, נפלה לי שן וזה היה מאוד כואב, דברים מגוחכים כאלה. יש שם גם כמה שלקחו את זה למקומות האלה. אבל באופן מפליא, פשוט אנשים התחילו לשתף בחורבנות שאני מרגישה נורא נורא קטנה לידם, באמת, דברים שהם מרסקים את הלב. ולא ש... את יודעת, כאילו, בטוויטר הרבה אנשים הם גם אנונימים כאלה, פייקים ואנונימים, ולא... לא משתפים מעצמם, יותר עסוקים ב... אמרתם קודם, בלראות פה על... לחדד את החרבות, לשפשף. להשחיז חרבות, כן. פתאום את מגלה רגשות של אנשים, ואנשים באמת משתפים את הקישקה שלהם על השולחן, עם פרטים, כאילו יש שם מישהי שכתבה שהייתה שם איזושהי בגידה מהמנחה שלה, כשהייתה בדרך לדוקטורט, וכאילו זה שבר לה את החיים, כאילו ממקום שהיא עוד שנייה דוקטורט, והיא הייתה מצטיינת של ה... של החוג שלה, פתאום היא מוצאת את עצמה בלי תמיכה. והאמפתיה שבאה מסביב, וואו, זה נשמע נורא, ומי זה הבן אדם הזה, ואיך הוא עשה לך,
ועוד אחד שמשתף גם כן על, על הגירושים שלו מזעזעים, ואת פתאום כאילו את אומרת, וואו, כאילו יש שם, כאילו לא, את נגעתי באיזושהי נקודה, אני נסה לחשוב, אולי זה קשור בגלל שאני כתבתי את זה, ואז אני אומרת, טוב, אנשים לא נעים להם, טוב, כאילו אני, בסוף אני מייצגת איזשהו חורבן מהלך כזה, סליחה על האמירה הקשה, אבל אני מניחה שבגלל שאני שאלתי, זה קצת גורם לאנשים לחפש את ה... מה החורבן שלהם הפרטי. את ה... את ה... כן, את המקום הבאמת האמיתי. ברמה כזאת לא ציפיתי, ממש לא ציפיתי, וזה, את יודעת, באופן מפתיע זה קצת מנחם. קצת הרבה מנחם אפילו. תגידי לי למה. אני אגיד לך, כי אני מרגישה באיזשהו מקום ש... כשיש לך איזשהו מקום שבו אתה חלש, ואתה מתאבל, ואתה בוכה, ואתה בעצם מאפשר לאנשים אחרים להזדהות איתך, או להיות חלק מהכאב הזה, או להגיד, גם לי זה קרה משהו דומה, או להגיד, לי קרה משהו אחר, אבל גם אני כואב, זה צער השכינה בסוף. זאת אומרת, זאת מין בריכה כזאת, מין קהל נוזלים כזה גדול, שלשם מתנקזות כל הדמעות שלנו, וכשאנחנו טיפה חושפים ונותנים מקום לשתף, כל אחד יספר עוד ועוד מהדמעות שלו ומהכאבים שלו, שם הקדוש ברוך הוא בעצם לוקח, אתה יודעת, זה סחר כזה, הוא קונה את הדמעות שלנו, בעצם מביא לנו במקומם אבנים, ובונה איתם את, את בית המקדש. והשיתוף הזה, המקום המאחד הזה, הוא, את אמרת לי אפילו מקודם, הוא כאילו משהו מתוך ספר תהילים, גם כן, משהו שדוד המלך אומר, תאום אל תאום... קורא אומרת, כל משבריך וצינוריך עליי עברו. וזה בדיוק הנקודה, שבעצם כשאתה נמצא, כי יש שם איזשהו סיפור מתוך החסידות, שכשבן אדם נמצא באיזושהי צרה, ו... מגיע לו אדם אחר ומספר לו שגם לו יש צרה דומה, או אפילו לא דומה, גם הוא בצרה. וזאת התהום שלי, וזאת התהום שלך, וכשתהום אל תהום, בעצם כשהן נפגשות, אז כאן כל משבריך וגליך עליי עברו. כאילו אנחנו, החוסן שלנו באיזשהו מובן מתבטא בחולשות שלנו. וזה, יודעת, זה כאילו באמת, אני חושבת על מי תהום, כשאתה חופר, בסוף א', כל אחד נושא עם איזה צער, צער החורבן שלו, מי יותר ומי פחות כמובן, ואנחנו מקווים שניסה כמה שפחות צער, אבל בעומק יש את זה, וכשהעומק מתחבר, את אומרת שאת שואבת בזה, מזה בעצם נחמה. עידוד. נחמה. זה לא שכאילו, אני אומרת לעצמי, או, יופי, אני לא לבד, יש עוד אנשים שחווים דברים, אני מתנחמת בצרות של אנשים אחרים. זה לא מהמקום הזה, זה יותר מהמקום ש... יש נקודה בסיסית שבה האנושיות, יש לי צמרמורת שאני אומרת את זה, שבה האנושיות היא אנושית. היא לא שופטת והיא לא מחוספסת, היא פשוט גולמית לגמרי. וכאילו, בסוף אנחנו בני אדם ואנחנו אותה אלמנה בוכייה שיצאה לגלות, אנחנו כולנו אותה אחת. וזה מתבטא במקומות החלשים, מסתבר, כי יכול, אני מניחה שזה גם יכול להתבטא במקומות חזקים, אבל כשאנחנו צריכים למצוא חיבור במקומות החלשים, אני חושבת שאולי זה הסוד של תשע באב. שאנחנו מסירים מעלינו את האיפור ואת, את, את יודעת, את כל ההלכות האלה, בלי נעלי אור, וכאילו בלי, נשארים, הוא אמר קודם, בסממני אבלות מאוד חזקים, אני רואה אותם גם בסממני איפוס כזה, כאילו כולנו אותו דבר. מתחת לכל השכבות של היופי. מתחת לכל בנו, השריון גם. יש בנו נורא, משהו נורא ערום ונורא פשוט. וכשאנחנו מצליחים להתנקות מהכל, וגם אנחנו לא עסוקים בחומריות ובאוכל והכל, ויושבים ובוכים על, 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 על הלב, שהוא הלב של כולנו, אז שם מתגלה האנושיות. כאילו, אני רוצה לומר שכאילו בתוך כל הימים האלה, שיש בהם הרבה תחושה כזאת של אווירת קרב כזאת באוויר, וקצת שנאה והכל וזה, אני רוצה להאמין, אני רוצה לבקש בעצם שכל מי שבאמת מרגיש שזה לא נעים, אז שישתמש ביום הזה מחר כניקוי. כי אנחנו מתנקים, כי ביכול הגוף מתנקה מאוכל גם כן, אתה יודעת, אנחנו צמים. אז גם כי, אתה יודעת, תנקו את הראש יחד, אנחנו בסוף כולנו מתאבלים על אותו דבר, כולנו כואבים את אותה, מצטערים את אותו דבר. כל אחד בדרך שלו, אבל בסוף יש לנו את אותו צער. ואת מרגישה שכשאת חושפת בעצם מתחת לשריון את הכאב שלך, אז אנשים באמת שהם מכל מיני מקומות משתתפים איתך בכאב, או שעדיין יש כאלה שעוד דוקרים ככה? אני מרגישה שזה, יש עדיין איזשהו גרעין, שאני רוצה להאמין שזה קצה כלשהו, כן? שמתקשה להכיר בי ובאבל שלי, או בכלל להכיר באופי מסוים של אבל. בגלל שהוא עסוק מאוד במלחמה צודקת.
Mm-hmm. זאת אומרת, הוא שם את הצדק בראש, ואת הרציונל בעצם בראש, ואז אין מקום ללב. אבל חוץ מהם, באמת, כאילו, גם בכל מכלול התגובות, תמיד האמפתיה קיימת שם, והרגישות, כשפתחתי בפוסט הזה, אז מישהו כתב לי, זה לא הוגן שאת אומרת את זה, כי עכשיו, כאילו, ליד החורבן שלך, מה אנחנו יכולים להגיד, כאילו. עכשיו, אני לא רוצה שתיכנסו לפרופורציות. זה לא המטרה. זאת אומרת, כאילו, אני לא אתם, אני אין לי מושג. מישהי שיתפה שם באיזשהו משהו שאני לא יודעת אם היה לי כוח להרים את עצמי 5 דקות אחרי שהסיפור הזה קורה, והיא, אני לא יודעת אם היא יודעת להתמודד עם סיפור שלי. כל אחד מאיתנו מגיע עם האגוזים הכואבות והשיניים שמתאימות להם. אגוזים כואבים, כן. אמרתי בהתחלה שאת, ואת גם אמרת שניתן לך דמות צינית כזאת בפייסבוק, ואת נורא מצחיקה. אנחנו עכשיו את אישה באה, אבל אנחנו לא צוחקות, אבל שתדעו שהיא ממש ממש מצחיקה. אז אני רוצה לשאול אותך על באמת ההתמודדות הזאת של של ההומור, עד כמה זה עוזר, ועד כמה לפעמים זה פשוט רק מין שריון כזה, כן. קודם כל, זה לא בבחירה. כאילו, אני חושבת שזה לא, זה באמת דרך התמודדות באיזשהו מקום קיומית, הישרדותית. אני חושבת שזה חוזר עוד פעם למה שאמרתי מקודם, שבסוף, כשאתה מפרק את האבל, כשיורדים למפרט, אז בסוף איבדתי את בעלי. לא משנה הנסיבות ולא משנה מי הוא היה והכל. בסוף אני יושבת אלמנה, כואבת. וזה הסיפור שלי. אבל מעבר לזה, יש כאילו את החיים עצמם, שהחיים עצמם כוללים בתוכם כל כך הרבה טוב וכל כך הרבה גם הומור וכל מיני כוחות ועוגנים שאפשר דרכם באמת לטיפה להתרומנטות ולנשום. והדרך הזאת של להתמודד בהומור ובכלל כאילו בלשתף באופן כללי, להיות חשוף, לי עשתה, יצילה אותי באיזשהו מובן, כאילו התחלתי לכתוב בעקבות הרצח והתחלתי ממש לשתף את כל מה שקורה אצלנו, את כל דרך ההתמודדות. ולפני כן מה, היית ממש כזאת אשרש בביתך? כן, לפני כן הייתי, כן. לא, תשמעי, תמיד היה לי את הטמפרמנט הזה והאופי. אבל כאילו זה היה בפנים. אבל כן, זה היה יותר בינינו, בינו לביני. הוא היה דמות מאוד מאוד חיצונית ומאוד בולטת ומאוד שליח ציבור כזה. ספרי. כן, זה בדיוק כזה, זה אמרתי, הוא היה שליח ציבור, אז יהיה בכל מקום ש... כל דבר שאותו הוא נגע, הוא היה... הייתה לו נוכחות. זאת אומרת, אנשים הגיעו בשבעה לספר, הם סיפרו, כאילו, מישהי שנסע איתו בטרמפ חודש לפני זה, והיא זכרה אותו, והוא דיבר את הכל הדרך, והיה לו, כאילו, הווי איתה כזה. וזה הסגנון, כי יודעת, איפה שהוא לא היה, הוא תמיד השאיר חותם, השאיר רושם, והוא השתדל תמיד לעשות את זה בצורה של קודש, וממש, כאילו, הוא היה מאוד דבק בקודש, הוא היה עברך. שלמד בצורה מאוד מעמיקה כמעט כל נושא שבו הוא נגע גם כן. אתה שם את הלב שלו. איפה שהוא נמצא, פשוט שם את הלב. הוא היה נורא... כשאת אומרת, בן אדם שכל הזמן משתדל להיות בקודש, אז אני יכולה לחשוב איזה מישהו נורא נורא רציני וחמור זה סבר. זה בדיוק העניין. היה שם פרדוקס, אני חושבת שאפשר לראות אותו גם אצלי קצת. פרדוקס שהוא הצליח לרקוד על שתי החתונות האלה כל הזמן. הוא היה דמות, את רואה אותו מאוד רציני, זקן, בפאות, כיפה שחורה, מגבעת, חליפה, את יודעת, כל הלוקה הכבד, ויספרו לך אברכים שאיתו, אפילו אנשים שפגשו אותו סתם. כל היום הוא היה מריץ בדיחות, הוא היה, כל דבר היה שגור בפיו בצורה מאוד משעשעת, הוא היה לומד עם חיקוי, עם קולות מצחיקים תוך כדי. הילדים שלי זוכרים ממנו בעיקר את ההומור המאוד גדול הזה שהיה בו, את הצחוקים שהוא היה מריץ, הבדיחות שהוא היה מספר, הגשש החיוור שהיה שגור בפיו ממש. גם בדברי תורה שהוא היה מעביר, זאת אומרת, הדרך שלו, בעצם הדרך שלו לחיות את התורה הייתה ממש דרך העולם הזה. וזה, לא יודעת, אני אלווי שאתי מוצאת עוד, זה מאוד נדיר בעיניי. זה כן. כאילו באמת סוג של פרדוקס, אבל כאילו לחיות איתו בשלום כזה, אני כזה וגם כזה, וזה הולך ביחד. אני מניחה, זה קרה, זה לא אדם שחלה והיה איזה תהליך פרידה ולוקח זמן ומבינים שאוטוטו אבא הולך להיעלם לנו, זה היה... בבת אחת בצורה פשוט נוראית. יש לזה הרבה, את יודעת, זה תמיד שאלה, מה עדיף? כאילו, אני מסתכלת אפילו על חורבן בית המקדש. לא שפתאום חרב בית המקדש. היה שם איזה תהליך שהשכינה נפרדה מבית המקדש והוליכה לכיוון של חורבן. במקרה שלי זה לא היה, לא הייתה לי שום דרך לדעת שלשם זה הולך. כאילו, אני אומרת לך, עד אותו רגע שהרופא אומר, אפילו אז עוד חיכיתי שהוא יגיד את האבל שיחזיר אותי למציאות הקודמת שלי.
אני מסתכלת הרבה פעמים על כאלה שהיה להם זמן להיפרד, והיה להם אפשרות לומר דברי פרידה, לא יודעת, כאילו להיות במקום מתאבל מראש אפילו. כן. ובהתחלה קצת קינאתי. כן, זה מעורר קינאה. יש כל כך הרבה דברים שהייתי רוצה לבקש ממנו שיגיד לי, את יודעת, שהכין אותי לזה, כל הרבה מכתבים שהייתי רוצה שהוא יכתוב לילדים שלי על שלבים בחיים שלהם. אבל היום אני במקום קצת יותר, אני מקבלת את זה יותר אפילו בטוב. זאת אומרת, אני יכולה לומר שהפרידה, הקאט הזה בעצם, הפרידה הפתאומית הזאת, השאירה אותו נוכח על מלא. זאת אומרת, הוא חלק חי ומשמעותי מאוד מהחיים שלנו היום, כי פשוט לא נפרדנו. כאילו, זאת אומרת, זה בין השאר זאת הסיבה, אבל אני חושבת שאחת באמת הסיבה העיקרית זה כי פשוט לא נפרדתי ממנו עדיין, ואני לא חושבת ש... אולי יום אחד זה יקרה, לא חושבת שזה יקרה כרגע. איך שומרים מצד אחד על בית שמח, 6 ילדים יש לכם, קטן בן 3.5, גדול בן 13, גדולה, צפופים, בטח צפופים בגיל. בטח בית ככה תוסס, שומרים על שמחת חיים, ומצד שני גם לא נותנים לאבא להיעלם, כלומר, את רוצה בטח להנחיח אותו. אני חושבת שבזה ש... בעובדה שרזיאל היה איש כל כך נוכח בחיים שלהם, וכל כך משמעותי, והשאיר אחריו כל כך הרבה אור בעולם, מאפשר לילדים שלי וגם לי להפוך את הזיכרונות לחלק מהשמחה של הבית. זאת אומרת, אפשר להפוך זיכרון למשהו כואב, שאתה נמנע מלגעת בו, ואתה מצטמרר ממנו ומתרסק ממנו. אפשר גם לקחת את אותם מכאובים, באמת להשתמש בהם כדלק וכמנוע להתקדם בחיים, וממש אפילו בבוקר, את יודעת, לפעמים, בתקופת הקורונה, קרו הרבה פעמים, לא רציתי לקום, לא, מה עכשיו אני אקום, בשביל מה עוד יום עם כל הילדים, איזה דיכאון, ואין לי כוח. ואז כאילו, את יודעת, ואז הזיכרון הזה, שזה כבר קרה פעם, את זוכרת, היה איזה יום כזה, והיינו ביחד, והרגשת שאת חלשה מלקום, את זוכרת מה היה בסוף, היה כיף, וכאילו את משתמשת בזיכרונות כדי אוקיי, אז בוא נשחזר הצלחה שהייתה בעבר. כן. ככה זה גם עם הילדים, הם שומעים שיר שאבא מאוד מאוד אהב, אז בוא נשחזר את הסיטואציה שהייתה עם אבא. וכאילו, אתה, לא תמיד, לפעמים זה באמת מפיל, לפעמים זה באמת קשה. אבל זה רוב כאילו, אני משתדלת מאוד להציג בפרספקטיבה שלי, שהזיכרונות הם חלק מהחיים, החיים, הנובעים. כן. ולסיום, כשאנחנו מדברים על אבל פרטי מול אבל לאומי, אז אני רוצה ממך שני דברים. אחד, שתגידי מה את חושבת שאפשר לקחת מההתמודדות שלך, ממה שאת למדת על איך להתמודד עם חורבן ללאום, ועד כמה בעיניי חשוב שאנחנו נעשה את זה ביחד באמת כאומה. וואו. קודם כל משהו כאילו שאני חושבת שלקחתי אותו איתי מההתמודדות הפרטית שלי, שאפשר אולי לקחת אותו כעם, זה באמת המשותפות. פעם עברתי שיחה באיזשהו מקום של חיילים, ואז אמרתי שאני כאילו, אני מרגישה הרבה פעמים שכל החסד והרחמים שסביבי מאוד מאוד הולכים איתי ביחד. והוא אמר לי, יש ביטוי בצבא שאומרים לסחוב איתך ביחד את האלונקה, mm-hmm. משהו כזה, ללכת ביחד, כאילו להיכנס מתחת לאלונקה. Mm-hmm. אני חושבת שכאילו לפעמים כשיש לך כאב פרטי, הדרך הנכונה ביותר זה באמת להפוך אותו לקצת יותר, כאילו לשתף, לאפשר לאחרים להיות חלק מהאבל שלך. כי כשאתה מאפשר, אז גם אתה מקבל מזה טובות הנאה במובן מסוים. Mm-hmm. וזה נכון לכל דבר, לכל חורבן ולכל כאב, לכל התמודדות, גם אפס במבחן או כל דבר כזה, באמת. ובהקשר, בשאלה השנייה שלך, אני חושבת שפעם פה נכנס הממד המאוד חזק של האמונה. לי יש בראש תמונה מאוד ברורה של הקדוש ברוך הוא עם תוכנית, לא תוכנית 5 שנים, אלא תוכנית, את יודעת, נצחית כזאת. הוא לא התבלבל. הוא לא לקח את בעלי, לא התפלק לו, בסדר? זה משהו שהוא תוכנן מראש. הוא תוכנן יחד עם סל ההטבות כביכול שהגיע יחד איתו, וגם עם את יודעת, עם מה בדיוק הוא מצפה ממני, מה התמצית שהוא מצפה ממני, התמצית הרוחנית, שהוא מצפה ממני להפיק ממה שקרה לי. ואני חושבת שזה נכון בעיקר בהיבט הלאומי. כשקורה לנו משהו, אני מדברת למשל על הקורונה, כשקורה לנו משהו שהוא סוג של כאילו, רגע, אבל עכשיו אנחנו בנפילה, אנחנו לא במקום כאילו, מי צריך צום, למה מה אנחנו עושים עד עכשיו? כן. לא חורבן. אבל יש משהו שאם כל אחד מאיתנו ישה שנייה אחת במקום החרב הזה,
וינסה שנייה אחת להגיד לעצמך, רגע, שנייה אחת, יש מישהו שמנהל את כל זה, והוא יודע מה הוא עשה. ובסדר, הוא יודע גם שאנחנו נכנס מזה שהוא עשה את זה, אבל בסוף, הוא מכיר גם את הכוחות שלנו, והוא יודע איך אנחנו יכולים לקחת את המקומות החלשים האלה, והוכחנו את זה לאורך ההיסטוריה, כן? ולעשות מהם מקפצה טרמפולינה, כן? לטורפת למקומות חזקים יותר. אז זה בסוף, אני חושבת, שיוולד משהו מהמשבר הזה. יעל שבח, את אישה מדהימה. תודה רבה לך. תודה, תודה רבה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו בשעתיים שעוסקים בתשעה באב, ואיתנו עכשיו אפרת בזק, מרצה ומדריכת ציורים בירושלים, מחברת הספר מעיין של זהב, שלום. שלום, ברכה. מי זאת מעיין? מעיין זו הבת שלי, וגם מעיין השילח, שאנחנו גרים פה ממש לידו. אתם גרים בעיר דוד? נכון מאוד. ובעצם הוצאת את מעיין שלך לסיור במעיין השילוח, וזה ספר מיוחד לילדים, שמה בעצם רצית להביא? נכון, בעצם הילדים מוזמנים לטייל עם מעיין, מעיין של זהב, ולבקר בירושלים, ירושלים של פעם. הם חשים את פעימות הלב של העיר, שממשיכה לפעום עוד מימי דוד המלך, ובעצם לאורך כל ימי תפארתה של ירושלים, וגם בימי הגעגוע והכיסופים אל התפארת הזאת. והנה היום אנחנו שווים וחוזרים אל אותם מקומות בדיוק, נמצאים באותן סמטאות שדוד המלך הלך בהם, ברוב ספרי התנ"ך נכתבו בו. אז אתם כנראה... וואי, אנחנו שומעים את עצמנו בלופ, אז אם יש עוד מכשיר שפתוח נסגור אותו. אתם גרים בעיר דוד, כנראה מאוד מאוד מחוברים באמת, גם לדוד המלך וגם קרובים לעיר העתיקה, לבית המקדש. עד כמה את חושבת שהחוויה הזאת שלכם, בעצם המגורים שם, היא חוויה ששותפים לה עוד בעם ישראל, או שיש עוד הרבה עבודה עד שהם יחושו את מה שאתם חשים? ירושלים היא בלב של כולנו. כל אחד מרגיש את החיסרון באופן מסוים כלשהו. השנה אני חושבת שעם כל הניסיון הזה שאנחנו עוברים כעם, כלאום, כעולם, כחברה בכלל, עם הניסיון של הקורונה, אנחנו מרגישים עוד יותר מה זה חיסרון. וכל אדם מרגיש חיסרון אם זה... שמעתי קודם ששוחחתם על אבל פרטי לעומת אבל לאומי, דרך החיסרון שיש בתחושות שלנו, אנחנו יכולים להרגיש טעימה מה זה חיסרון של בית כללי, בית שלנו עם מה שמעבר לנו, כן. בית הבחירה. אמרתי שאת מדריכה בירושלים, ואני מניחה שגם את כמו הרבה מאוד מורי דרך וכל מי שעסוק בתיירות, קצת פחות עובד עכשיו, איך זה בשבילכם? אז אני קצת פחות עובדת עכשיו בחוץ גם מסיבות טובות, אני ברוך השם בחופשת לידה, ויחד עם החלט יצאתי גם לחופשת לידה, אז הסתדר ברוך השם. אבל התחושה היא, לצד זה שבאמת מחכים לפסיעות הרגליים של כל המבקרים והתיירים, אז מרגישים פעימות לב מבחינות אחרות. אני יכולה לספר לך על יוזמה מיוחדת שהייתה השבוע, קראנו לה ירושלים באהבה ובחינם. זה כמובן מתכתב עם אהבת חינם שבונה את ירושלים, והיוזמה הזאת היא בעצם הזמינה קבוצות, כמובן תחת הנחיות, לפי המספר המותר ועם מסכות וכל מה שצריך, אבל הזמינה אנשים כן להגיע אל ירושלים. מיטב מדריכי ירושלים התאגדו בעצם ליצור מערך של הדרכות בחינם לאורך כל תשעת הימים, השבוע המשמעותי הזה, ולאפשר שיח באמת שבאים ככה מכל הפסיפס האנושי שלנו, ולראות שרב המחבר על המפריד בינינו. כן. אז לסיום, לפני שאנחנו נפרדות, במילה על הספר שראינו אותו בתחילת השיחה שלנו, לאיזה גילאים הוא מתאים ואיך מגיעים אליו? אז הספר מיועד לגיל הרך,
פחות או יותר 4-7. הוא יצא דרך ספריית בית אל, ואפשר להשיג אותו דרכם. ובעצם כשאני ככה מנסה לשאול את עצמי, איך העזתי להוציא ספר על ירושלים, שירושלים היא כל כך קדושה וכל כך גדולה וכל כך עתיקה ועמוקה, ומי אני הקטנה שיכולה להוסיף לה משהו, אז התחזקתי דרך הדברים של הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, בספר מסילת ישרים, לפני כ-300 שנה, קצת יותר, והוא שואל, אם אדם אומר, מי אני שאתפלל על ירושלים? מפני תפילתי תצמח הישועה? והתשובה שלו היא שאדם נברא יחידי, בשביל שהוא יאמר, בשבילי נברא העולם. וכבר נחת רוח הוא לפניו, שיהיו בניו מבקשים ומתפללים על זאת. זאת אומרת, אני צריכה להרגיש שכרגע הכל עומד עליי. למרות שאני קטנה, ומי אני בסך הכל? יכול להיות שבדיוק את הצעד הנוסף שלי, הוא זה שיקרב את הגאולה. מקסים. תודה רבה, אפרת בזק. אנחנו גם טיפה עם הסאונד מתקשים. כן, תשלימי. המחל אומר שגם הצעד האחד הזה, גם הוא עושה שמחה בעולם. אפרת בזק, תודה רבה. תודה רבה. ומצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת האלוף במילואים, עוזי דיין, שלום, מייסד ונשיא כנס סדרות לחברה, שבעצם... עד הכנסת. עכשיו. ובעצם הקמת פרויקט די מדהים בתוך הדבר הזה, שנקרא הלילה לא לומדים תורה. כבר כמה שנים זה קורה? 21 שנה. 21 שנים, שבערב תשעה באב מתכנסים, קוראים את מגילת איכה ומדברים... קצוות בתוך החברה הישראלית, בדרך כלל אנשי תקשורת ואנשי ציבור ופוליטיקאים, על החורבן ועל מה שמחבר. אז תספר לי קודם מה הוליד בך את זה, ולמה הלילה לא לומדים תורה. הלילה הזה נולד משתי סיבות. קודם כל, אחרי רצח רבין והאווירה שהייתה אחר כך, שראש ממשלה שלנו נצח בידי רוצח יהודי, בן עמו, וגם כי הייתה איזו הרגשה שאנחנו מוכרחים, הרי תשעה באב הוא בחופש הגדול, אז הרבה מאוד מהתלמידי בתי ספר הזה לא יודעים על מה מדובר, והייתה הרגשה שמוכרחים להתחבר לדברים היהודיים שלנו, היהודיים שלנו, ובפרט לילה... הייעוד שלנו להיות יהודים. כן, כן, זה התרבות שלנו, זה היסוד הלאומי, דתי, תרבותי, הכל, עוד כאן בירושלים, החיבור בעצם בין ירושלים של מעלה, ירושלים של מטה. אבל זה היה בעיקר בשביל ללמוד מה היה, לא לשכוח, ולדבר על דברים שקורים היום, mm-hmm. בכל שנה, שאיכשהו מה שקורים היום מתכתבים עם זה. האמת היא שהשנה, אני עשיתי את זה עם השדולה לתנך... של הכנסת, שעוד לפני שהיא ממש קמה, כבר הנה היא מרימה מיזם כזה ב-15 מקומות יישוב, יחד עם החברה לחקר המקרא, ועם קרן שלום ירושלים. אבל אני מוכרח להודות שאני היום ממש לא ככה חושב על מה היה בעבר. אני כל כך מודאג ממה קורה בהווה. והדבר היחידי שאני לוקח מהעבר זה שבואו נזכור, לא רק שבית המקדש שלנו חרב פעמיים, אלא שמלכות ישראל התפרקה פעמיים. כלומר, שהמלחמות הפנימיות שלנו הביאו אותנו לא להצליח לעמוד אל מול המלחמות. בהתחלה אמרנו שזה העשור השמיני. העשור השמיני הוא מועד לקטסטרופות. מלכות דוד שלמה שהתפרקה לישראל ויהודה, זה קרה בעשור השמיני, מלכת החשמונאים התפרקה בצורה אסונית בעשור השמיני, ולא בגלל... יד חיצונית, ידינו הייתה בנפשנו. Mm-hmm. צריך לומר את זה. לא היה מצב כלכלי קשה, לא היה מצב ביטחוני רע, מלכות שלמה, חשמונאים החזיקו טוב, אבל לא ידענו לחיות איש עם רעהו. ואני אומר היום, אני ממש מודאג, אני מוכן לומר כדי, ואת יודעת, אני משתמש במילים רכות לרוב, כדי סוג של מלחמת אזרחים. עד כדי כך? כן, אני רואה בימים האחרונים מה קורה למשל עם הקריאות
איך להרוג ממש את ראש הממשלה ומשפחתו ומייצג של הסעודה האחרונה בתל אביב. ומצד שני, אתמול בערב, לדעתי, מה שקרה הוא דבר שמחייב חקירה מי פגע במי, האם מישהו עמד מאחורי זה. כלומר, שהיו כמה בריונים שפגעו במפגינים. תראי, אני מקווה שזה רק כמה בריונים. אני לפעמים, בוא נאמר בצורה ככה קצת, אפילו היום, אני לפעמים טועה מה היועץ המשפטי לממשלה, פרקליטות, עושים חוץ מלעסוק בביבי. אני חושב שצריך היום לחקור. הם צריכים לחקור. את כל האיומים על ראש הממשלה, ברשתות החברתיות, באנשים שמדברים ומאיימים, וגם את השאלה, למשל, אתמול, מי פגע ומי עומד מאחורי זה. אם לא, אנחנו קרובים מאוד, שבלי קשר לשאלה, אומרים שמאל, ימין, נכון, אבל בסוף, היום אנחנו כבר במצב שאנחנו קרובים ככה לאיש שישלח יד בנפש רעהו. עכשיו, חוץ מזה שכמובן צריך לטפל באנשים האלימים, מי שיהיה, מי שיקה וכו' וכו', אני שואלת אותך על תפקיד ההנהגה, גם משמאל וגם מימין. ואתה, כמי שנמצא בהנהגה, אני חושבת שאתה מזן אחר, ואולי בגלל זה, תכף אני אסביר, אתה נמצא כרגע מבחינת הליכוד בשורות האחוריות. למה? כי כל מי שרוצה להיות מנהיג חייב לחדד מסרים, כן? לצחצח את החרבות שלו לפני שהוא עולה לשידור. כשהוא רוצה לא בשביל להיות מנהיג, אבל בשביל להיקרא לתקשורת, נכון? כדי שיהיה לו סיקור תקשורתי, כן? הוא צריך, הנושא הזה של חידוד מסרים, זה בדיוק זה. אתה חייב להיות שחור לבן, אתה חייב להיות נורא חד משמעי, ואתה חייב גם לתקוף את הצד השני, כי זה מביא לך יותר רייטינג, זה מצד אחד. ואתה יודע מה, גם יש גם עניין של אמת. כלומר, ראש הממשלה אומר, אני לא מוכן שתעשו ככה וככה וכולי, אני לא מוכן שתתפרעו מחוץ לבית שלי ודברים אחרים. הוא צריך להילחם. מצד שני, אם אנחנו רק נשאר במי צודקים, אנחנו, כמו שאתה אומר, זאת שאלה קשה מאוד. תמיד אומרים שאלה טובה וזה. שאלה קשה במובן שהתשובה קשה, אבל זה ודאי תפקיד מאוד חשוב של המנהיגות, גם המנהיגות הרוחנית. אבל גם המנהיגות הפוליטית, אני אתן אותה ככה בקליפת אגוז, אני הייתי שלושה דברים מקפיד. אחד, חינוך. דבר שני, זה שמירת חוק. ודבר שלישי, זה אחריות. אחריות אישית, דוגמה ואחריות אישית. נעשה את זה מאוד ככה בקצר. חינוך. אני חושב שאנחנו צריכים להיות מדינה שגם החינוך שלה יותר יהודי ויותר דמוקרטי. לכל מי שמקשיב לנו, מי שלא יודע מה זה תנורו של הכנאי, שילך יעשה ברב גוגל, יקרא את זה ויגיד, האם לא צריך בכל כיתה בישראל ללמד את תנורו של הכנאי ולהבין מה זה לא בשמיים היא ומה זה אחרי רבים לעטות ומה עושים במצבים של קונפליקטים כאלה ואיזה קווים מותר לחצות ואיזה קווים אסור לחצות. דבר שני, ההנהגה בכלל צריכה, גם בדוגמה אישית, אבל גם להקפיד על החוק בכל הדברים. אני, כל מי שבא היום ואומר, האם מותר להפגין? מותר להפגין. האם זה הדבר החשוב ביותר? הדבר החשוב ביותר, דרך אגב, הזכות החשובה ביותר זה לחיות. אבל הזכות להביע את עצמך, כן, בתקופה כזאת של קורונה, אני הייתי מגביל את ההפגנות, אני יודע שלא אוהבים להגיד את זה, לקפסולות, נגיד ל-20, 50, נותן להם להתקיים עם זכות דיבור וכולי מלאה, ומי שפוגע באנשים שמפגינים צריך למצות איתו את הדין ומהר. ובסוף יש עניין של אחריות אישית, אז זה כל אחד שידרוש מעצמו, כמו שהוא אוהב ויודע לדרוש את זה מאחרים. זה דוגמה אישית מהמסכה, גם אם אתה לא חושב ולא מאמין שזה הדבר וכולי, ועד דברים שאומרים וכולי לעשות. אנחנו רואים אבל גם משמאל וגם מימין קריאות ממש, קודם כל כנגד הממשלה, הממשל, המלכות נקרא לזה, שלא צריך להקשיב ולא צריך, וגם כל, כמו שאתה אומר, יש אנשים שכבר אומרים שכל הקורונה זה קונספירציה וכולי וכולי. והממשלה, אני חושבת, כדי לשלוט חייבת להפעיל איזשהו כוח ברחובות. אז
איך? קודם כל, הממשלה לא מפעילה שום כוח ברחובות. מי שמפעיל כוח ברחובות רק אם יש הכרח וכולי, זה המשטרה, לא הממשלה. כן, אבל זה הזרוע הביצועית. נכון. אבל משטרה, כל מה שצריך להגיד זה תאכפו את החוק. לא צריך להגיד להם איך בדיוק לעשות בכל דבר. זה נכון. אני גם אומר למי שרואה את עצמו נפגע, מי שהולך להפגנה עם כל כך הרבה אנשים, כולם נמרחים על שני, וצועקים שם צעקות קיצוניות, וקוראים לשוטרים נאצים, אז אתם חושבים שיהיה בסוף, שכולם ילטפו את כולם? ומצד שני, לא. לכן אני מציע להגביל את ההפגנות, לא את הזכות להפגין, אבל להגביל את המבנה של ההפגנות, וכן להישמע למשטרה, וכן מי שיורד לכביש, או מי שחוסם כביש, זה בכלל נהיה ספורט לאומי אצלנו. כל אחד שלא מוצא בין, חן בין המשהו, הוא חוסם את הכביש. לא. מי אמר, ואולי לא בית חולים, אולי אמא צריכה להגיע לילד שלה שלבד בבית. חשבו על זה גם. ולכן אין ברירה. מה שנדש מה שקוראים מנהיגים, דרך אגב, מנהיגים זה, בתנ"ך לא מופיע פעם אחת המילה מנהיג, אין את המילה הזאת בכלל. טוב, האיש אשר על העדה, אלוף וכו'. אני אוהב את האיש אשר על העדה. נשיא. כן, לא, זה פירוש על משה רבינו נאמר. תבין, כל מישהו אחראי על קבוצה של אנשים, זה מורה, זה מחנך, זה אב משפחה, הורים במשפחה. הם צריכים להיות האיש אשר על העדה הקטנה שלהם, ואין שום אפשרות אלא... הרבה זה דוגמה אישית, אני תמיד זוכר, כתוב בהרבה מקומות, הוא היה אומר. תמיד חשבתי, למה צריך כך הרבה מילים? תגיד, הוא שתי נקודות וצטט. ומי שיראה לי פעם פירוש יפה, פירוש יפה זה כזה שאני הולך לנצל אותו בשביל להפה דעתי. כדרשן טוב. אמר, זה לא הוא היה אומר, זה הוא היה כזה, ואפילו לא רק היה, אלא הוא היה אומר, הויותו הייתה אומרת. ואז צריך גם הרבה פחות מלהטיף ולדבר ועד להפעיל כוח. אני יודע שזה מילים גבוהות, אבל זה לא ילך, יש לי הרבה ניסיון. אז אני אוריד אותך, אז אני אוריד אותך לקרקע. חליפות, אין שום חליף. לראש הממשלה יכול להיות חליף, לדוגמה אישית אין שום מחליף. אז אני אוריד אותך לקרקע, ואני חוזרת לשאלה הקודמת. אני מניחה שלא פעם אתה נמצא מול סיטואציה, שאתה רוצה להגן על הצדק, כן, אתה רוצה להגיד דברים קשים, ואני לא יודעת, אולי לפעמים האמת מורכבת יותר, ואתה מעדיף שלא להיכנס לזה. אני באמת שואלת אותך מה אתה עושה. שאלה היא נכונה, דרך אגב, זה גם לא סתם את שואלת את זה. יש אנשים שלא נתקלים כל כך מצבים כאלה, ואומרים, תגיד את האמת או אל תשקר וזה. את עובדת בגוף שידור, יש הרבה אנשים כאלה, נגיד כל התקשורת, אז מה, אף פעם את לא נמצאת באיזה קונפליקט שהיית רוצה להגיד משהו? אני אתן לך דוגמה. אני לפני כשבוע וחצי, שבועיים, צילמתי שתי נשים שקראו את תמונתו של ראש הממשלה, אחת מהן אמרה בואו נשרוף את זה, וצילמתי את זה, וכשהם ראו אותי מצלמת, אחת מהן ממש הקטע אותי. זה בעצם תיעוד של מציאות קשה, ששתי נשים מבוגרות כל כך נסחפות בתוך להט ההפגנה, שהן מתנהגות בצורה... כל כך נמוכה ואלימה. ומסוכנת. ומסוכנת. ואני חושבת שמתפקידי כעיתונאית להעלות את זה לרשת, ושמנו את זה. והתגובות שקיבלתי היו קודם כל כלפיי, כאילו אני לא בסדר, זה היה משמאל. איך את בעצם מראה תמונות כאלה קשות? ואז כבר אמרתי, רגע, אולי לא הייתי צריכה לראות, אולי שישארו בדבר הזה. ומצד שני מימין תקפו אותם בצורה ממש ממש קיצונית. ופתאום החלטתי שבועיים לא לכתוב על זה שום דבר, על כל הנושאים הזה, מה שיתק אותי, כי... אני חושב שנענת נכון במובן, אני ניסיתי לחשוב שמה אני הייתי עושה. קודם כל, הליבי אומר לי, תפרסם את זה, בגלל שזה מסוכן, ואם אתה לא מפרסם את זה, אז לא יבינו כמה המצב מסוכן. צריך, אני חושב, לשאול האם מה שאת עושה באותו רגע, הוא חיובי או לא, האם את שופכת שמן על המדורה או לא. ההתלבטות הזאת קיימת אצל כולנו. דרך אגב, רוב, הרבה אנשים מעדיפים או לשפוך שמן על המדורה, ויש להם כל מיני שיקולי משנה אצל פוליטיקאים, זה בעיקר המצביעים שלך. זאת אומרת, איך תתפס בעיני הקהל שלך, ולכן צריך לזכור,
כל אלה, דרך אגב, שצועקים לפוליטיקאים, אתם עובדים אצלנו, אנחנו לא עובדים אצלכם. אנחנו עובדים את המדינה, את הרעיונות, אתם בחרתם אותנו, יש לנו מחויבות אליכם, יש לנו בלמים איזונים, כי אנחנו מקשיבים לכם, אנחנו גם יודעים שאנחנו צריכים עוד פעם להיבחר, הכל נכון. אבל לא עובדים אצלך. כן. עובדים, מישהו צריך להיות כמו דברים אחרונים ביהדות. אנחנו עובדים את הנושא, המדינה לא שייכת לאף אחד, היא שייכת לכולנו. אז בואו נדע לחיות ביחד. כן. התחלת ואמרת שאתה בתחושה קשה, דואג ממה שקורה בחוץ, אבל גם אמרנו שאתה 21 שנים עם הסיפור הזה של הלילה לא לומדים תורה. צריך להגיד שבנהוג בתשעה באב לא ללמוד ממש תורה, כי זה משמח. מהנה, וזה, זה מהנה. אז כן. אנחנו נסבול בלריב אחד עם השני בפאנלים בערב תשעה באב. ובפרספקטיבה כזאת, יכול להיות שכבר היינו בכל מיני פיקים ותמיד אנחנו נורא נורא נבלים, אבל בסוף אנחנו בסדר? אני לא מרוצה ממה שקרה לאורך הזמן, אבל אני חושב שיש יותר הבנה, איך נגיד את זה ביום הזה, שתשעה באב הוא של כולנו. אנחנו לא תמיד טובים לממש את הכולנו הזה ביחד, ואני גם לא, אני לא אסטניס כזה צמחוני בעניין הזה, נגיד, הכל love. יהיה בסדר, כן. אתה תהיה בסדר, הוא יהיה בסדר, כולנו נהיה בסדר, הכל יהיה בסדר. אני חושב שאנחנו מדינה חזקה וחברה, אנחנו מוכרחים להתאפס על עצמנו ולהבין שזה עלול לגרום, המצב הזה, ללא סיבה חיצונית, למרות שיש קורונה וכו', עלול לגרום ממש לשפך דמים. דבר אחרון, אני מסתכלת על המפגינים, באמת הרבה מאוד אנשים, מה שהיינו מכנים מלח הארץ, בסדר? או שהם רואים לפחות את אותם בעיני עצמם כמלאכה. בביטוי דרך אגב, את יודעת שהוא לא סוכר בא מהיהדות הארץ. בכלל. כן, בסדר. אז נקרא להם סוכר, בסדר? סוכר הארץ. אנשים שאיכפת להם וכולי, אבל מתחת לזה, ותגיד לי אם אני צודקת או אם אתה, איפה אתה רואה את זה, יש איזו תחושה שהצ'חצ'חים של הליכוד גנבו להם את המדינה, והם רוצים, כאילו, אנחנו רוצים להחזיר את המדינה למה שאנחנו הכרנו. ואתה כסוכר הארץ, בתוך מפלגה מאוד מאוד אקלקטית, מה אתה חושב על זה? אני חושב שזו הבחנה נכונה. בפירוש יש בישראל מצב שיש קבוצה רחבה של אנשים, טובים לכשעצמם, שמרגישים פתאום כאילו לקחו לנו את המדינה. אז קודם כל לא לקחו לכם, לא לקחו לאף אחד, אני אומר את זה כמי ש גר במושב קטן, בלי חשמל ובלי כביש ובלי רצפה בבית. והתייתם ב-48, נכון? מצדקת? נכון, שהייתי בן 100 ימים, אבא זורק נהרג, ביום ה-30 למותו הכריזו על הקמת המדינה. אין, אתם צריכים להבין את זה, אני אעשה לזה הגבלה שכל אחד יבין. נסתכל על הצבא, היה עכשיו מתח בצפון, גם על זה התחילו תיאוריות קונספירציה שלמות, עזבו. ניסו לפגוע בנו, לא הצליחו, נראה מה יהיה בהמשך. האליטה המשרתת של הצבא התחלפה. נא להכיר בזה. אני, שהייתי מפקד היחידה, אני זוכר פעם אספתי את כל אלה שעוסקים למיין אנשים, לגבש, לבחור אנשים ליחידה. אמרתי, אתם יודעים להסביר לי אולי, למה יש לנו 8 חבר'ה מיגור ו6 מעין חרוד, ואין אף אחד, לא מרחובות ולא מפתח תקווה ולא מרמת השרון. המים שם לא מספיק טובים, מה הסיפור? הסיפור שאנשים בוחרים ואוהבים אנשים שהם חושבים שהם דומים להם. האליטה המשרתת היום היא רובה חובשי כיפות. ואין היום במטכ"ל אף אלוף אחד, לא שהוא אישה ולא שהוא חובש כיפה. לוקח זמן עד שתהליכים קורה, והם כן. לא קורים ביחד, כי אנשים בוחרים אנשים שהם חושבים שהם דומים להם. גם בעניין הזה, נא להתרגל, המדינה לא שייכת לאף אחד. והדמוקרטיה, נא לחיות, אנחנו במדינה שצריכה להיות יותר יהודית, ויותר דמוקרטית. חבר הכנסת עוזי דיין, כרגיל, ממש עונג לדבר איתך. תודה רבה. אנחנו סיימנו, הולכים למבזק וחוזרים לשעה נוספת, מעניינת לא פחות, על תשעה באב כבר חוזרים. אנחנו בשעה השנייה של המשדר המיוחד שלנו לתשעה באב,
ואני אומרת עכשיו, לא שלום, כי לא אומרים בתשעה באב, אבל מברכת את הרב חן חלמיש מעיר דוד שהגיע לכאן. ואנחנו נעשה איזה אקספרימנט בתוך תוכנית אקטואליה, ממש ללמוד רגע משהו ביחד. נעשה את זה עם אגדות החורבן. אמרנו קודם בשיחה עם עוזי דיין שלא לומדים תורה, כי זה משמח, אבל באגדות החורבן כן עוסקים. אז אולי קודם כל, מה זה אגדות החורבן? כן, אם לא אגדות חורבן, מה נעשה בתשעה באב? להגיד לך מה אני אוהבת לעשות? אמרתי לו קודם. כן. להלעל בספרי בישול. זה נורא מגביר את הצער. אז באמת חז"ל השאירו לנו כמות עצומה של סיפורים ומדרשים סביב תקופת החורבן, הן בבית ראשון והן בבית שני. אבל עיקר המסה היא באמת על חורבן בית שני, זה היה הזמנם של חז"ל, התקופה שלהם. באגדות הללו, חז"ל סיפור דווקא את הסיפורים הקטנים, הצדדיים, אלה שלא קיבלו סיקור בתקשורת. לא, אתה יודע שזה פשוט גאוני, הרי גם אני ככתבת נניח, כן? או אם אני תסריטאית בהוליווד לצורך עניין, אם אני רוצה להביא סיפור גדול, תמיד תמיד תלך לאישי. יד ושם למשל, שעשו שינוי גדול לפני 10-15 שנים במוזיאון, לקחו את הסיפור של 6 מיליון והפכו אותו סיפורי. לשמות ופנים, וזה בדיוק מה שחז"ל עושים באגדות החורבן. ויותר באמת משמות ופנים, זה גם הניואנסים האמיתיים של החיים. כי הכותרות הן כותרות. אבל מה קורה שם בפנים, בבתים, במערכת היחסים בין האנשים, החברים, המשפחה, במחוזות הללו, חז"ל מבקרים באגדות החורבן, ופותחים אותם בפנינו. אני אפילו לא שואל את עצמי אם זה מה שנקרא היה או לא היה. ומי שרוצה עכשיו לו באגדות החורבן, לאן אתה שולח אותו? איפה הוא מחפש? יש מקבץ מאוד מפורסם במסכת גיטין, בפרק הנזקין, בדף נון וב ועלה, וכמובן במדרש איכה רבה, על מגילת איכה. ומי שאספו את זה ביאליק ורבניצקי בספר האגדה. יש שם גם, פשוט אם הולכים לחורבן הבית, יש שם אוסף בהחלט יפה. בהחלט מרשים. אוקיי, אז בחרת אגדה אחת שנדמה לי היא גם ממש דרמטית, עם דמות מאוד מאוד מעניינת, וגם יכולה להשליך לחלוטין על החיים שלנו. כן, דמות נשית מאוד מרכזית כנראה בימים ההם. מרתה בת ביתוס. כבר השם מצלצל לנו, לא הכי יהודי שבעולם. מרתה זה בעצם מרים. מרים, נכון. אבל היא עדיפה לקרוא לעצמה מרתה, כנראה. הייתה כל כך עשירה, מתוארת כאחת מעשירות ירושלים, שהיא גם קנתה ממש בכסף וזהב את כהונת כהן גדול עבור בעלה. מבחינת עם ישראל דווקא יצא לנו טוב, כי יהושע בן גמלה הוא ייסד עולם חינוכי, מערכת חינוכית שלו. בעלה. בעלה, כן. אבל הדרכים כמובן היו קצת פחות קשרות. קנתה שלטון בעצם בכסף, שלטון. אבל זה שלטון דתי, זה לא סתם שלטון. ומבחינת זאת זה יותר מכאיב. כן. כי אנחנו יודעים לעשות את ההפרדה הזאת, ולהשאיר את הלב, את הנשמה, את העולם האמוני, ככה טהור ומזוכח. ופה, לא, זה גם העולם הזה ככה נתפס על ידי יון שלטון. ובאגדות החורבן, חז"ל ממש לוקחים בפינצטה כמה רגעים אחרונים של חייה, שהם גם מאפיינים איזו הידרדרות במצור, בחורבן. וגם אם ההידרדרות הזאת לא חלה במספר דקות או שעות, כפי שנראה בסיפור שלנו, היא מאפיינת בהחלט את מה שחוו אותם אנשים באותו זמן. אז מה הסיפור של מרתה? אז מרתה מאוד רעבה. מרתה מדברת, יש סדרת ילדים כזאת. אז אותה אני לא מכיר. מרתה רעבה, ויש לה כסף, את כל הכסף שבעולם. וגם ברגעים הללו יש לה משרת. היא לא עברה מצב, היא לא העבירה מוד. היא עדיין יש לה משרת. לא הוציאה אותו לחל"ת. הוא לא הוציא אותו לחל"ת, לא הוציא אותו להיות עם משפחתו. הוא עדיין המשרת. והיא מבקשת ממנו שילך ויקנה סולת בשוק. סולת זה כמובן הקמח המשובח ביותר. הוא הולך לשוק ורואה שנגמר הסולת, וחוזר אליה ואומר, אין סולת. אז היא אומרת לו, אז תקנה קמח. אז הוא הולך לשוק
ולא מוצא קמח, כי עד שהוא הלך להגיד לה שאין סולת, אז כבר נגמר הקמח. הוא חוזר חזר ואומר לה, תראי, קמח אין, אבל סובין יש. היא אומרת לה, טוב, טוב, אז סובין. אני רואה שאין לה, סובין. הוא חוזר חזרה, ועד שהוא חוזר את הסובין, אז נגמר הסובין. קודם כל, הייתה צריכה לפטר אותו מהפעם הראשונה שהוא לא קנה מה שיש, אבל בעצם אנחנו מתארים מצב של עוני ממש גדול בירושלים, בגלל המצור הגדול שהתחיל כבר בעשרה בטבת. יש קמח, ועד שהוא הולך, נגמר הקמח. יש סובין, ונגמר סובין. קמח סורים, נגמר קמח סורים. זאת אומרת, זה קורה ביום אחד שפתאום, זהו, אז על הכל מהמדפים. אין ביצים ואין יער טואלט. אין ביצים ואין יער טואלט. ובמקרה הזה אפילו אין לחם, וכמובן למרתה אין עוגות. מה שקורה בסופו של דבר, מרתה פשוט יוצאת החוצה. אבל היא יוצאת, והמדרש מדגיש, כשהיא חלוצת נעל. ללא נעל. המדרש יודע להגיד יחפה, והפעם הוא נוקט בביטוי חלוצת נעל. אני אחזור אליו עוד רגע, אני רוצה להשלים את הסיפור, כי הוא מרתק. היא יוצאת החוצה, והיא מחפשת משהו לאכול. את התיאורים האלה אנחנו כבר מכירים. אבל אצלה זה קרה בבת אחת. זה לא גטו של שבועות וחודשים, ואז כבר אין מה לאכול. אצלה זה ברגע אחד, מבקשת סולת עד אין מה לאכול. היא יוצאת לרחוב, ושמרנו יחפה. והיא מוצאת, יש אומרים, ממש גללי בהמה. והיא דורכת עליהם, ומרוב גועל, היא כל כך לא רגילה לזה, כל כך היסטניסית, והיא יוצאת נשמתה. כן. ויש אומרים שהסיפור היה אחר. זה רשי אומר. רשי אומר שהיא כל כך הייתה עדינה, והגועל הזה פשוט הרג אותה. ועל זה הגמרא קוראת את הפסוק, הרקה בך והנוגה אשר לא ניסתה, הצג כף רגלה על הקרקע. עכשיו, הנה, זה עצמו הורג אותה. הפער העצום בין העולם שבו היא חיה לבין מה שקורה באמת בחוץ. ויש אומרים חז"ל במדרש הזה, שאם מצאה מושלכות על הרצפה גרוגרות, זאת אומרת תאנים יבשות, שהן כבר שדופות, כבר, מה שהיה בהן כבר מצצו, ונשאר רק הקליפה, קצת גרעינים. והיא תואמת אותם, אבל מסתבר שהם היו התאנים של רבי צדוק. מי זה היה רבי צדוק? זה דמות מופלאה. אנחנו לא מכירים ממנו הלכות או מדרשים. אנחנו יודעים עליו רק דבר אחד. 40 שנה קודם החורבן, הוא קיבל על עצמו תענית כדי לחפר על עם ישראל. הוא ראה את התהליכים, הוא ראה את הדברים קורים. אולי הטיפוס של חבר כנסת, לא של שר, לא של מושל, גם לא של כהן גדול. של מקובל כזה. אבל להתפלל, בדיוק. להתפלל ולהתפלל. וכל יום ישב בתענית 40 שנה. עד כדי כך שאומרים חז"ל שכשהוא היה אוכל משהו, היו רואים את זה מבחוץ. היה אפשר לראות כמו רנטגן. זה פשוט הולך ויורד, כל כך רזה, כל כך מצומק. זהו, החורבן כבר מגיע, לצום אין לו כבר טעם. וכדי לחזור חזרה, להצליח לאכול משהו, נותנים לו גוגרות למצוץ. וזה מה שהגיע בעצם למרתה. והמצב הפיזי שלו, שכנראה ניתן היה מחילה להריח אותו בגורגרות האלה, גרמו לה שוב, שומרים, זה מה שגרם לה. לאבד את נשמתה. ולפני כן, מתי זה הקטע שהיא בעצם זורקת את כל הכסף והזהב ואומרת, למה אני צריכה את כל הדבר הזה? זה ממש באותו רגע, כשהיא עומדת למות, היא עושה מין אקט של ייאוש טוטלי כזה, משליחה את כל הכסף והזהב שלה. אני מניח שהיא לא הלכה עם המזוודה הזאת, אבל אני חושב על התכשיט שלה, אני חושב על הצמיד שלה, על הטבעות, על הבגד העליון המפואר שלה, סמלת ערב שכזאת, שעוד נשארה אצלה מאתמול בערב, והיא משליחה את הכל ואומרת, אין לי טעם, זה למה אני צריכה. וגם זה כמובן מימוש של פסוק כפי ש... המדרש מביא, כספם בחוצות ישליחו. כלומר, כל הכסף והזהב הזה, העושר שצברתי, אין לו שום ערך כשאני חיה במקום שזה לא רק בשבילה, אלא כל ירושלים עומדת להיחרב, ואין שום טעם בלהיות עשיר במצב כזה. אתה יודע, זה מזכיר לי את הסיפורים על היהודים העשירים באירופה,
שגם זה לא עזר להם שום דבר בדרך לאושוויץ בסוף, כלומר הכסף לא הצליח כן. לקנות אז, את החירות. אז גם טכנית, זאת אומרת, המדד צנח, זאת אומרת, אין ערך ל... לא לכסף ולא לזהב, כי אם אין קמח, אז אין קמח, זה לא יעזור. כן. כמה כסף זהב שיהיה. אבל אני חושב שהשיבוץ של הסיפור הזה בתוך אגדות חורבן, כבא לומר לנו, ולמה זה קרה באמת, אז בואו נתחיל באמת מהכסף והזהב. נראה לי שהשאלה שחזל שואלים אותנו, כסף וזהב שראוי להשליך אותו בזמן חורבן, מה היה הערך שלו בזמן בניין? האם הערך של לקנות ולקנות ולקנות ולעשות עוד שופינג ועוד בלאק פריידי? או שכסף וזהב זה אמצעי גם להרווחת חיים? מותר, מותר. מותר רהיטים יפים, מותר לעשות רמונט, הכל מותר. גם תכשיטים. וזהו, בתחרות. ומה עם החלשים? מה עם המוחלשים? מה אני יכולה לעשות, מה אני יכולה לקדם, מה אני יכולה לעשות עם הכסף והזהב הזה. כסף וזהב כזה לא יביא לחורבן, ואז הוא שווה תמיד. וכסף וזהב שהוא צמוד מדד, לא צמוד לב, הוא יגיע לשלב של חורבן, ואז הוא יאבד את התוכן שלו. וחזל אומרים, תראה, אם זה המצב, אל תפתח בכסף והזהב הזה, כי יגיע יום שהם לא שווים. אז תן להם עכשיו, תני מרתה בביתוס כבר עכשיו, בזמנים הטובים, את המשמעות האמיתית לכסף, תצמידי אותו ללב. צמוד לב. אני חושב שמבחינה זאת, באמת ההשוואה שחזל עורכים, כמובן בצורה נסתרת, בין מרתה לבין רבי צדוק, היא כזאת שמאמתת בין שתי דמויות והיחס שלהם אל המציאות. זה נורא מעניין, זה גם מזכיר את הדברים שדיברתי עם מוזיק קודם. אנחנו חיים במציאות אחת. ואנשים רואים את אותה המציאות בפרשניות כל כך שונות. רגשיות שונות. רגשיות, חווייתיות, דעתניות, כל כך אחרות. אני לא יודע האם היה פה איזה ויכוח סמוי בין מרתה לבין רבי צדוק על מה שמתרחש, אבל כנראה שהיה כזה דבר, שמרתה אומרת, הכל בסדר, הכל מצוין, תראה את מצבנו. חזל מספרים שהיא רצתה לראות את בעלה עובד במקדש, אז היא הולכת מביתה, בעיר היהודית, בעיר העליונה, אל המקדש, ובדרך פרוסים בפניה כל הסדינים, ומיבוץ, והרגמן, וכל התיאורים המיוחדים האלה, שחס ושלום, לא תרדרוך על האבנים. אז זאת לא פעם ראשונה שהיא יחפה, אבל הפעם היא יוצאת יחפה בלי כל ה... ואומרים בעצם, איך אנחנו מתייחסים למציאות הזאת? רבי צדוק לוקח אחריות, ומבין את הקטסטרופה שהולכת ומדרגשת אלינו, והיא באיגנורנטיות מוחלטת, באדישות מוחלטת. כן. אני מביאה את זה רגע, אנחנו כל הזמן עושים את זה, לחיים שלנו כאן ועכשיו, ונדמה לי שחלק מהדברים ראינו מין מיצג כזה, שבעיניי הוא בזוי, לא פחות בכיכר רבין, של כאילו הסעודה האחרונה, כאילו ראש הממשלה יושב, כמו מרתה, עם כסף וזהב ואוכל וכו' וכו', ו... כנגד זה אנשים יוצאים. נדמה לי שיש פער בתיווך של מה שבאמת קורה למה שיש, לאיך שזה נתפס. כי הפער הזה של יש כמה כאלה שחיים את החיים שלהם וזה מנותק מהצרכים החברתיים, הוא פער כואב, כמו שאנחנו רואים פה. כלומר, יש משהו לא בריא, לא נכון בפער הזה. אבל אולי יש גם איזושהי בעיית שיח. שבעצם יוצרת מצג כזה, כאילו יש כאלה שהם מנמי השלטון, זה מה שהם עושים להם. אני חושבת אישית שלמשל שראש הממשלה לא נהנה לרגע הזה, אם הוא היה רוצה ליהנות, כדאי לו לברוח מבלפור כמה שיותר מהר. כמה עשרות אלפים. כן, כדאי לו ללכת משם ושיעזבו אותו בשקט, ודווקא האחריות היא שמובילה אותו, אני יודעת שאנשים משמאל התווכחו איתי, אבל יש משהו בפער שהוא לא בריא. בפער של התפיסה. כן, אז אם מותר גם לדעתי האישית. בטח. אני תמיד עושה לעצמי איזושהי סימולציה, כשאני עובר ליד הפגנות כאלה או מראות כאלה, או משתתף, לא בהפגנה הזאת, בהפגנה אחרת. אני שואל את עצמי, האם זה שעומד עכשיו מולי,
מסתבר שבמבצע הבא, שאני מאחל לעצמי שלא יהיה ויהיה שלום, אבל בעקבות ההתפתחויות, במבצע הבא הוא יהיה בתוך בית, ואני הפלוגה שמסתערת. אני אציל אותו או לא? אין שאלה. אני פה נפשי עליו או לא? אין שאלה. בוא נעשה עכשיו הפוך. אם הוא היה נשאל את השאלה הזאת לגביי, הוא היה עושה את זה? אין שאלה. אין שאלה. טוב, אז קודם כל אנחנו לא בבית שני. אז קודם כל אנחנו לא שם. אנחנו מקום אחר. ודווקא בגלל זה מוטלת עלינו אחריות הרבה יותר גדולה אל השיח הזה. כי באמת הוא נראה לי שהוא יותר בשיח מאשר באמת בפנים. זה לא שבאמת אנשים חושבים שבנימין נתניהו הוא רק יושב כל היום ומעשן סיגרים וזה. אני חושב שכל אחד מבין שלקבל החלטה להפציץ באיראן או מיליציות איראניות בסוריה, זה לא דבר שקבלים מתוך אמבטיה של חלב. זאת חיות שאני מוכן לוותר, אני כנראה מוותר עליה. אני מוכן להפקיד אותה ביד מי שמוכן. למרות הפניות הרבות שהיו אליך. הפניות הרבות. עכשיו, השיח הזה אני מטיל אותו גם על ראש הממשלה, לא פחות מאשר הזה. מעבר לכמה סרטונים יפים של יומו של ראש הממשלה, אני חושב שגם צריך שיח. אני באמת לא יודע מה סדר יומו וכמה הוא משקיע בזה, אבל העובדה שאנחנו חווים את מה שאנחנו חווים, היא מחייבת את כולם. כן. מראש ועד סוף. אני מאוד מאוד מודה לך על השיחה הזאת, הרב חן חלמיש. תודה רבה, ושנתבשר בשרות טובות. אמן. אני אומרת שאיך שיגמר תשעה באב, יהיה פה הרבה יותר נעים. זה משהו בקרמה של הימים האלה, וזה אמן, יעבור. אמן ואמן. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עוברים אל מעבר לים, שירה רודרמן, מנכ"לית קרן משפחת רודרמן, שלום לך. שלום וברכה. ואנחנו, ושלום גם לדנה סנדר, מנהלת מומנטום ישראל. שלום, שרה. שלום, שלום. אז אתם בעצם ביחד בתנועה הזאת של מומנטום, ארגנתם אירועים שנקראים תשעה באם, במקום באב, באם, וזה בעצם תשע נשים שבעצם מדברות על המשותף. שירה, בואי תתחילי, את תספרי קצת על הרעיון וגם על מומנטום. הרעיון הוא של ארגון מומנטום, שלמעשה מייצג, אני אומרת, את כוחן והשפעתן של נשים, ובהקשר של הקמפיין הזה, הוא מציין את הגיוון הכל כך גדול שיש בחברה הישראלית, ומביא לפתח השיח היומי שפה חיובית, שאולי קצת לוקה בחסר, בימים, אני אומרת, כל כך מורכבים, חברתית, פוליטית, מצב הרוח, בריאותית, בריאות הנפש, כולם מדברים בסיסמאות מאוד חשובות, שאני האמת מאמינה בהם אפילו, שיש חשיבות מאוד גדולה לאהבת חינם, אז הקמפיין הזה בעצם התמקד לא רק בחשיבות של אהבת חינם, ולא רק בסיפור שנשים יכולות היום לקדם את השיח הזה, אלא להראות שזה בהחלט ניתן למימוש, וזה קיים באופן מאוד עמוק חברתית, רק שצריך להוציא ולפמפם בשיח שלנו את החשיבות של להתעסק ולהפיץ קצת רוח חיובית. למה דווקא נשים יכולות לקדם את זה? אני מסכימה איתך, אבל תגידי לי את, למה את חושבת? בחוויה שלי יש הרבה סיבות למה נשים. קודם כל, אני אגיד מילה אחת על התזמון, ואיך לדעתי זה גם מתחבר לסיפור של מרתה ומרים, שבעצם יש משהו בנשים שיכול לצמצם, לדעתי, בחוויה שלי, את האגו האישי. וכדי להגיע למקומות של הקרבה ושל שותפות ושל מסר לאומי, הרי מה זה תשעה באב, ואנחנו מציינות את תשע באם, זה בעצם איזשהו רגע שאתה באופן לאומי צריך להתכנס, צריך להוריד את החומות, להסיר את המגננות, לוותר על האגו, לוותר על הכעס, לוותר על החסמים. על הצדק. בינם. נכון, למרות שאומרים שלהגיע לצדק צריך לעבור במסלול של כאב, נכון? הרי לא מגיעים לצדק אם לא נלחמים, לא מגיעים לצדק אם לא זועקים אותו, לא מגיעים לצדק אם לא מבטרים ולא מוכיחים שיש דרכים אחרות, ואני חושבת שכאן נשים נכנסות. נשים הוכיחו ב-20 שנה האחרונות שאנחנו יכולות בשפה אחרת
לא רק רגשנית ומתפשרת כל הזמן, כמו שנוטים להגיד לנו, אלא אולי שפה קצת יותר צנועה, יותר מצמצמת. שפה שמקדישה את ההשראה ואת העשייה. שפה שלא עוסקת באני, אני, אני, אלא עוסקת באנחנו וביחד. Mm-hmm. שפה שגם מדברת מנהיגות, אבל מגוונת, לא אחת, לא מליטיסטית בהכרח. כן. הנשים שמשתתפות בקמפיין הזה, כל אחת בדרכה, וזו זכות גדולה עבורי כי הוזמנתי ולא הגיתי את הרעיון, זה להראות שמנהיגות ואקטיביזם ונכונות לקחת אחריות לא נראית בקו אחד ובטון אחד, okay. ואם לא נעשה ביחד, לא נצליח לשנות את המסר הלאומי, כי הרי הוא הרבה יותר גדול מאיתנו. אני אסיים ואומר, לא, אין לי שום אסמכתה דתית, רק כשאני אומרת שזה פשוט מאוד מעניין, שיום תשעה באב, בניגוד לאלול ותשעי שהם מגיעים לפתרנו, שמתעסקים המון בחשבון נפש אישי, תשעה באב מתעסק בחשבון נפש לאומי, בעשייה חברתית. אני אומרת, תראי את המצוקות החברתיות שאנחנו נמצאים בהן, ועדיין, עדיין כולנו כחברה מתבצרים במקומות המאוד חזקים והאמוציות המאוד מאוד, אני אומרת, אגרסיביות, קשות, mm-hmm. אפילו אלימות לעתים, ומכל הצדדים, אני לא מתייחסת לקבוצה או אדם, ואני אומרת שאני מאוד מקווה שהמסר הזה קצת יוכל, קצת להפיץ, אני אומרת, רוח טובה, קצת כן. להוריד את התחושה שאי אפשר ואין דברים אחרים להתעסק בהם. אני מסכימה שזה בדיוק הרגע שהקול הזה כל כך חשוב שישמע. אז דנה, אולי קודם, מה זה מומנטום? בשמחה. מומנטום זו תנועה גלובלית של נשים יהודיות ברחבי העולם. אנחנו פועלים למעלה כבר מעשור, ואם שאלת למה נשים, אז נשים זה קהל היעד שלנו. אנחנו מאמינים בנשים, שנשים סוכנות שינוי אמיתיות בבית ובקהילה. נורא התחברתי למה ששירה אמרה, בהקשר של היכולת של נשים להכיל, להקשיב, וגם להעביר הלאה. בסוף נשים, אם נרצה או לא, דברים משתנים בעולם, אבל היום נשים הן סוכנות החברות המשמעותיות ביותר בבית ובקהילה. כלומר, הן מקבלות את ההחלטות המרכזיות לגבי התרבות, המסורת, כל ההחלטות האלה בנושא של איך ייראו, איך ייראה העתיד של הנכדים שלהם. אז אם אנחנו רוצים לחבר את עם ישראל, ואנחנו רוצים ש... הנשים ברחבי העולם יהיו מחוברות לקהילות יהודיות, ויהיה להן קשר משמעותי עם ישראל, הבן אדם הנכון מבחינתנו להשקיע בו זו האימא. השקיע באימא, אנחנו מקבלים את כל המשפחה. וזה כמו שאת אומרת, אימהות יהודיות מכל העולם, ותכף נמשיך ונבין מה אתם עושות, אבל הנה סרטון שהכנתם על חלק מהקמפיין שלכם, מפיצים אהבה לתשעה באב, בואו נראה. מה שראיתם כאן זה ממש טעימה קטנטונת מפעילות השטח שעשינו במסגרת קמפיין מפיצים אהבה. האירוע של תשעה באב הוא למעשה האירוע הסוגר של קמפיין שנערך לאורך תשעת הימים, שקרה בציבוריות הישראלית לאנשים להשתמש במילים שלהם לא להרס ולא לחורבן, אלא בשביל לצמוח ולבנות. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו משתמשים במילים שלנו לטובה. אז דנה, אני לא כל כך מכירה אותך, נפגשנו פעם, אני לא מכירה את בית הגידול שלך וככה מאיפה הגעת,
אבל אני בטוחה שאת שומעת קולות כאלה שאומרים לך, איפה את חיה? אנחנו עכשיו צריכים להילחם, אנחנו צריכים לצאת לרחובות, תעזבי אותי עם המתיקות הזאת של מפיצים אהבה. קורה? קורה, ואני חייבת להגיד שאנחנו באות עם המון המון צניעות ובלי ציניות. ואני חושבת, אני סיפרתי, שיתפתי את שירה מקודם, שדווקא נורא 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 מחזק אותי, ונורא נותן לי המון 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 כוח ודרייב, לראות שהמון אנשים דווקא אומרים ההפך. אומרים, וואו, תודה שנתת את ההזדמנות רגע, זכות נומטום, רגע לחשוב חיובי, רגע להפיץ טוב, רגע לעצור, עם כל הקושי, ויש קושי, יש המון המון מורכבות בחברה הישראלית עכשיו בכל כך הרבה מישורים, אבל ההזדמנות הזו רגע להגיד, שנייה, יש פה הזדמנות לחשבון נפש, יש פה הזדמנות לחשיבה קצת אחרת, יש פה הזדמנות לעשות למען הכלל, לחשוב מעבר לאיך שאני מרגישה כרגע, אלא איזה סוג של חברה אנחנו רוצים להיות. וכשאנחנו חושבים על זה, אנחנו חושבים גם על האחר, אנחנו רואים אותו, אנחנו מכירים אותו, אנחנו מוכירים אותו, אנחנו מסוגלים להקשיב לו. כשאנחנו מסוגלים להקשיב למישהו, זה כבר גשר למקום שאפשר יהיה לפתח בו אהבה בכוונה, ולא רק אהבת חינם. כן. נחזור לשירה רודרמן, הקרן שאת עומדת בראשה, קרן משפחת רודרמן, עוסקת הרבה בשילובים, בין השאר גם בחיבור בין ישראל לארצות הברית, בין יהדות ארצות הברית לישראל. הקורונה הייתה משבר קשה גם כאן וגם שם. איך את רואה עכשיו את הקשר בין הקהילות? סוגיית חיזוק הקשר היא באמת נושא שלא יכול להתמקד רק בעיתות משבר. אמנם משבר מאוד מצמיח את הצורך להתעסק בקשר, כי פתאום אתה מרגיש, את מרגישה לבד, הקהילה צריכה חיזוקים, יש סוגיות חברתיות לאומיות שמצריכות את ההתכנסות והאחיזה למשהו גדול יותר, אז העם היהודי, מדינת ישראל, זה תמיד הדברים היותר גדולים, למרות שהמשבר הזה לא מתעסק בסוגיות יהודיות, אלא בסוגיות עולמיות, ולכן יש התכנסות מאוד מאוד פנימית. הקשר הזה בעיניי, על סביב המשבר, הצמיח כמה אפשרויות יוצאות דופן. אחד, שאנחנו צריכים לראות את הבשורה של חיזוק הקשר באופן שוטף ושיתופי. ושיתופי אינו אומר רק אחריות כספית. אם מסתכלים על סיפורי האגדות שדובר קודם, זה בעצם מוכיח שכשיש חוסרים, יש אותם לכולם. כן. הקורונה עכשיו כולם חווים אותה, המשבר הכלכלי כולם חווים אותו, הפחד הבריאותי כולם חווים אותם. לכן, אי אפשר להתרכז במה שכולם חווים כמשהו שיצמיח, אלא כהזדמנות ליצירת השיח. הכוונה הזאת, אפרופו הקמפיין, היא מאוד מאוד חשובה בהצהרת כוונות, שאנחנו קוראים לשולחן, שבשורה לדעתי, הכוח היום של להניע מהלכים לאומיים לעם היהודי, להצמיח שותפויות, לדבר בשפה מכילה ושיתופית, כדי שגם ביום אחרי שיהיה משבר במדינת ישראל, או שיהיה צרכים כלכליים חיוביים לפיתוח מערכות עם מדינות, הקהילה היהודית תדע לעמוד לצדנו. אני חושבת שזו ההזדמנות לחלוק ידע ופרקטיקות. זו ההזדמנות גם לבחון האם הפלטפורמות שקיימות כיום יכולות לשמש ולייצג את השותפות הזאת. אני חושבת שמומנטום מראה דוגמה לשותפות בין נשים, שותפות שאיננה מבוססת על הישגים, אלא מבוססת, כמו שדנה אמרה, על מקום הכי פשוט התפקיד שלנו, כאימהות, כנשים, כשותפות, ואיפה החוויה הזאת מתרחשת. השאלה הבאה שאנחנו צריכים לשאול, קורית החוויה, היא מתרחשת, מה עושים איתה? איפה האימפקט שלה? איך היא ממשיכה? איך היא מתורגמת לדורות? כי הקשר הרי הולך ומשתנה מדור לדור. אם לפני בשנות ה-70, אני אומרת, הקשר היה אוטומט. היית שואל כל אדם יהודי ממוצע ברחוב פה, הוא היה ברור, המחויבות שלי למדינת ישראל, הצורך. היום זה לא אוטומטי, לא כי יש פחות מחויבות, כי לא מבינים את הצורך, כי לא עוסקים בזה. כי אין משהו, אין לנו מטרה לאומית משותפת. הוקמה מדינה, יש חברה. אנחנו מסגסגות. כי החיבור הוא לא חי ולא מספיק חי ופועם. אני יכולה לומר שבין השאר מומנטום מביאה קבוצות של נשים יהודיות לסיורים כמו סיורי תגלית כאן בארץ, וגם אתם בקרן רודרמן עוסקים בהרבה מאוד תחומים של חיבור חי ופועם. נדמה לי שזה בסוף מה שיוליד את הביחד האמיתי
שאנחנו צריכים. המפגש הזה בין אנשים הוא בסוף המפגש וההזדמנות להדדיות אמיתית בין שתי נשים או בין קבוצות שונות, בין אם זה ישראלים, כמו שקרן רודרמן עושה שלוקחת ישראלים לצפון אמריקה להכיר את הקהילות, ואנחנו שמביאים יהודים מכל העולם, גברים ונשים, לישראל, והם פוגשים פה ישראלים וישראליות אמיתיים, חווים איתם כן. חוויה של ממש, זה מה שמייצר את הגשר המשמעותי, ואפשר להתחיל לדבר אהבה. דנה סטנדר, מנהלת מומנטום ישראל, ושירה רודרמן, מנכלית קרן משפחת רודרמן, אני מודה לשתיכן, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. ושלום לאביגיל זייט. שלום, אני כל הזמן מסתבכת בתוכנית הזאת עם השלום, כי אי אפשר לומר שלום, אז היי. ואת כאן עם מיזם משדכים באהבה, מיזם שהתחיל לפני שנה, נכון? האמת שלפני 3 שנים. לפני 3 שנים כבר, וואו. כן, אנחנו בשנה השלישית. שנה שעברה באמת הייתה איזו פריצה גדולה. משדכים באהבה, אז זה אייטם בכלל לטו באב, לא? כדי שנוכל לעשות אייטם שמח בטו באב, אנחנו בתשעה באב מנסים לטייל את הכאב של החורבן, של חורבן הבית לבנייה של בתים חדשים. תסבירי. מה הרעיון בעצם? תשעה באב זה יום שאנחנו אבלים על חורבן הבית, על הנתק בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אבל ברוך השם, אנחנו היום חיים בארץ ישראל, במדינת ישראל, חזקה, רחובות ירושלים, מלאים בזקנים וזקנות, בילדים צוחקים. ובמפגינים. ובמפגינים, שגם הם צוחקים ושמחים נכון. הרבה פעמים. את יודעת שאחרי ההפגנות, כל פעם אני רואה את רחוב עזה, על כל הבתי קפה והמסעדות, יושבים שם ומלאים אחרי שהם נורא כעסו על המצב הכלכלי, המסעדות מפוצצות. אני חושבת שזה באמת חלק מהעניין, שהערבוב גם בתשעה באב וגם סביב ההפגנות, זה איזשהו תמהיל כזה של אנחנו מאוד כואבים על החוסר, אבל בסוף גם יש לנו הרבה שפע והרבה טוב. גם אני ראיתי את זה בהפגנות, כשהסתובבתי שם בין האנשים, ובאמת יש שם איזושהי קריאה של אנשים שאומרים, כן, יש כאב. מהפכה וזה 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 וזה, אבל יש גם קריאה מאוד, מאוד עמוקה של כאב ושל חוסר ושאיבדנו את הפרנסה. ויש גם קולות שאומרים, אנחנו מפגינים כי אנחנו רוצים שינוי לטובה, כי אנחנו רוצים להרבות תיקון. אהבה, אנחנו רוצים תיקון. יש גם קולות כאלה, יש גם קולות כאלה. ונחזור לענייננו שבאמת הנושא הזה של תשעה באב ואיך אנחנו חווים את הכאב של זה שאין בית מקדש או של החורבן הזה, כשבעצם אנחנו קצת חיים כאן בתוך איזושהי מנוחה ונחלה, והגענו לאיזושהי מסקנה, אני תכף גם אספר איך הגענו לזה, שבאמת דרך הבתים הפרטיים, באמת הכי קל לראות את זה. הכאב של כל מי שמחפש בית וזוגיות ואהבה, זה הכאב הזה של הקדוש ברוך הוא שרחוק מעם ישראל. אז אתם בעצם אומרים, ביום הזה שאנחנו בוכים על חורבן הבית, בואו נבנה בתים חדשים בעם ישראל ונקדיש אותם לבניית שידוכים, לבניית בתים בדיוק. חדשים. אנחנו, איך עושים את זה? אנחנו מבקשים מכל אחד כן. פשוט להקדיש שעה. שעה בתשעה באב. בתשעה באב. כן. לעצור את היום, שהוא כן. גם ככה הרבה דברים אנחנו לא עושים בו. כן. ולהתחיל לחשוב על חברים, על שכנים, על בני דודים. אז את אומרת לשבת עם דף ועט, למרות שזה כבר אין בהרבה להשיג, אז אין עם הטלפון אפשר. ולהתחיל הטלפון? לעשות רשימה של אנשים שאני מכירה שהם נכון, לא נשואים. בדיוק. נשים וגברים, ולחשוב מי מתאים למי. כן, ואם הרבה פעמים אני שומעת אנשים שאומרים, אין לי את זה, בחיים לא עשיתי שידוחים, זה לא זה, אז אני אומרת להם, תקשיבו. קודם כל, תנסו, מה יכול להיות? בתוך החיפוש הזה והכאב של הרצון לבנות בית שלא מתממש, יש גם הרבה בדידות והרבה אנשים שאומרים, הלוואי שמישהו יחשוב... יציע לי בכלל, כן. גם אם זה לא יתאים, אבל שיגיד אני חשבתי עליך. אחת הדרכים שאנחנו אומרים, שאנחנו כותבים לאנשים, דרכם להתקדם, תשלחו הודעה.
לשכן, לחבר. אתה עדיין מחפש, אתה כן, רוצה... כן, מה אתה מחפש? אני יכול, אני רוצה לעזור, גם אם אני לא יכול, לפחות תדע שאני חושב עליך שאני איתך שם. שזה הרבה מאוד, זה עולם ומלואו, כי לצעוד לבד זה יותר קשה מלצעוד ביחד. חוץ מזה שיש איזה נתון מעניין ששירת מלאך, שהיא יועצת... שדכנית כזאת. שדכנית. שדכנית על. כן, והיא יועצת לרווקים ולאנשים שחפשים זוגיות. היא עשתה לפני כמה שנים מיזם גדול לשידוכים, ומאות זוגות יצאו מהמיזם הזה. ובסיכום של המיזם היא בחנה איזה שידוכים הצליחו, איך זה קרה. והנתון המעניין שיש לזה ש-80% מהשידוכים קרו במקרה, קרו על ידי אנשים שהם לא שדכנים מקצועיים, שזה השידוך היחיד שהם עשו בחיים שלהם, ושהם הכירו רק צד אחד. אז אתם שומעים, אתם שיושבים לכם שם עם הכוס קפה, לא, סליחה, אנחנו עכשיו ערב, אנחנו מקליטים את זה מוקדם, אז אם אתם צופים בנו בערב תשעה באב, אולי אתם עוד עם הכוס קפה, אם זה כבר תשעה באב, אתם לא עם הקפה, אבל אין לכם מה לעשות, נכון? אתם יושבים עכשיו שעה וחושבים מי מתאים למי. לפעמים, את יודעת, זה טוב בכל מיני תחומים, פשוט תקדיש לזה רגע זמן, אולי זה יקרה, כי לגמרי. סתם להגיד שזה יקרה, זה בלי להשקיע מאמץ, לגמרי. זה לא יקרה. וגם הרבה פעמים יש אנשים שאומרים, אני חושבת, אבל אין לי זוגות, הרבה פעמים אומרים, אין לי גברים. תרימי טלפון למישהו אחר, תעשו שיחה, תגידו, תקשיבו, לי יש כך וכך נשים, זאת וזאת וזאת וזאת, יש לך אולי מישהו שאתה חושב שיכול להתאים, אתם לא צריכים לקום מהספה, אתם לא צריכים לעשות באמת, זה מינימום מאמץ, רק להרים את הטלפון. אז את אומרת שזו שנה שלישית, מהשנה הראשונה והשנייה כבר יצאו זוגות? האמת שכן. וואו! חלק מהקסם של המיזם הזה זה שהוא קצת, אנחנו... זורקים אבן למים ומקווים שהאדוות יגיעו לכמה שיותר אנשים, ובאמת הפצנו את המודעה הזאת שקוראת לאנשים להקדיש זמן בתשעה באב, ונחשפו כנראה אליה מאות ואלפי, אולי עשרות אלפי אנשים, אני לא יודעת לעמוד את זה, ולא השארנו שום טלפון שיגיעו אלינו, אבל מישהי כן עשתה איזשהו מאמץ, והיא הכירה את בעלה, הם התחתנו ממש ערב הקורונה, ערב תחילת הקורונה הם התחתנו, והיא הכירה את בעלה דרך המיזם הזה. מי שהיא ראתה את המודעה, ישבה וחשבה, וככה הם הכירו, והיא ממש עשתה מאמץ כדי להגיע אלינו ולהגיד לנו שתדעו שיש לזה פירות. עכשיו, א', יש פירות, לא את כולם אנחנו מכירים, כן. אני בטוחה שיש עוד זוגות שאני כן. לא יודעת שהגיעו, אבל גם עצם התנועה הזאת של עשייה טוב, ושל רצון לשדך, ושל רצון להיות חלק, ובאמת לשדך באהבה, וגם אם... ולקחת אחריות, ולעשות מעשה. חברתית, וגם באמת אם תגיעי למישהי ותגידי לה, תקשיבי, יש לי בחור מדהים בשבילך וזה, ותגיד לך, וואי, שרה, תכלס זו נשמע לי מתאים. אז תהי בעין טובה עליה, כנראה שהיא יודעת מה טוב לה. כן. יפה, אז משדכים באהבה, אתם יכולים למצוא פרסומים על זה בפייסבוק, ואנחנו מקווים שיצאו מזה הרבה שידוכים. גם לאביגיל זית אפשר למצוא שידוך. מיד, מפה, כולם. אני רוצה אולי רבה. לסיום ממש משפט, אנחנו מקדישים כל שנה את המיזם הזה להצלחת או לזכר מישהו, והשנה הזה באמת לזכר חברה טובה שנהרגה 3 שבועות אחרי החתונה שלה, בתאונת דרכים, ואנחנו ממש... ששמה? שמה רבקה. נהרגה וגם בעלה נפצע אנושות ונפטר אחרי כמה שבועות. אנחנו מקדישים את זה לזכרם, לזכרם של רבקה. ושיהיה מיליון בשורות טובות. אביגיל זית, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. בסוף הכל חוזר אלייך. כמו בומרנג. אמרת משהו על מישהו. שיתפת. צייצת. היד שלך הייתה קלה על הכפתור של האנטר. חשבת שזה סתם. סתם! או סתם, לא חשבת. בסך הכל משהו מיד שנייה ששמעת. אין לך מושג אפילו אם זה נכון. זה נכון? אין לך מושג. אבל אמרת. לשון הרע. שיהיה מה. מי ישמע? אפשר לחשוב. אז זהו. שאפשר לחשוב.
אפילו חייבים. חייבים לעצור ולהבין שהדיבור הזה נגוע. הדיבור הזה מלכלך אותנו. את כולנו. מלכלך את מי שדיברו עליו, מלכלך את מי ששומע. ובסוף... הלכלוך הזה יחזור גם אלייך. כמו בומר. לשון הרע? לא מדבר אליי. אז אחרי ששלחתם סרטון מר בלשון הרע, אנחנו עוברים לנוער. דבורה סגל, ראש מחלקת מעורבות חברתית בבני עקיבא, שלום לך. שלום שרה. נדמה לי שכולנו מבוגרים וילדים נגועים בלשון הרע, אבל המלחמה באמת עם צעירים זה יותר קשה, נכון? על השיח, על איך מדברים, מה אומרים, מה מעבירים, חרמות, דברים כאלה, דברים שמתעסקים בהם הרבה בתנועות הנוער. כן, לגמרי. אנחנו שם כדי לעזור להם להביא כלי נוסף ואחר, יותר בריא, יותר טוב, ולחיות ביחד בצורה נעימה. ואם עוד רגע נתייחס לסרטון הזה שראינו, ואז נעבור לאירוע שלשמו התכנסנו, העניין הזה של המקלדת, שבעצם קטן כגדול, אדם חכם כמי שעדיין לא היה לו ניסיון, כולם שווים בפני המקלדת וכולם יכולים לכתוב. ואת יודעת, יש אמרה חסידית שאומרת, אני לא זוכרת למי זה שייך, שלא כל דבר שאתה חושב ראוי להיאמר, ולא כל דבר שאמרת ראוי להיכתב. והנה אנחנו פה מדלגים על כל השלבים, וכל מה שאתה חושב נכתב ונמצא בחוץ. עד כמה אתם עובדים על זה בבני עקיבא? תראה, העיקרון של בני עקיבא ובכלל של תנועות נוער הוא דוגמה אישית. זאת אומרת, זה הבסיס וזה כלי העבודה הכי חזק שלנו. ואנחנו מעמידים דורות אחרי דורות של מדריכים שמתנסחים בצורה אחרת, שמגיבים בצורה אחרת, שמציעים אופציה חלופית למה שקיים ככה היום אצל נערים. ואנחנו מאמינים שדרך הדוגמה הזאת, אז הם לומדים. הם לומדים והם רוצים לחכות לדמות שהם כל כך מעריצים, והפעולה נעשית בעצמה. יפה. אז אתם כחלק באמת מאווירת הימים האלה ביקשתם לקדם שיח מול תנועת נוער אחרת, תנועת הנוער העובד והלומד, ונפגשתם בבית הפלמ"ח דווקא כדי לעשות את השיח הזה. מה בעצם רציתם להשיג ומה היה שם? בעצם מה שהיה אתמול, סמינריון משותף של בני עקיבא ונוער עובד ולומד בבית הפלמ"ח, הוא חלק מתהליך הרבה יותר ארוך של שיתוף פעולה בין שני התנועות. זה מתחיל ממש אחרי רצח רבין, ששם האווירה הכללית הייתה מאוד סוערת, ותנועות נוער אמרו, אנחנו באים ואנחנו ביחד נדבר, ניפגש, וככה ניצור שיח בחברה הישראלית שהוא אחר. זה התחיל באספה ישראלית, המשיך באוהל תשע באב, שני מפגשים מאוד מאוד דומיננטיים בלוח השנה של שני התנועות, שבהם באמת יושבים ביחד, לומדים ביחד, הערב נקרא מגילה ביחד, ומדברים על החברה בצורה גלויה, בצורה כנה, ומנסים לייצר שיח חיובי יותר, תקשורתי יותר, הייתי אומרת. אבל כשאנחנו אומרים שיח חיובי, הרעיון הוא לא לטשטש בעצם את האמת שיש לכל אחד, נכון? נכון, לגמרי. אנחנו גלויים ויודעים שיש לכל אחד את האמונות שלו, את הדרך שלו לחיות פה בארץ הזו. כלומר, יכולת לנהל את האי הסכמה באופן מכבד. אולי זה הדבר. בדיוק. זה הדגש. אני חושבת שהמפגש הוא הדגש, השיח הוא הדגש, והמטרה היא באמת, כמו שאמרתי קצת מקודם, להוות דוגמה ולייצר כלי חלופי למה שקורה בחוץ, להגיד אפשר. אפשר לשבת ביחד באותו מקום, אפשר לדבר ביחד, אפשר לחלוק ביחד, אבל בצורה מכבדת, נעימה, ומכילה את שני... מה למדת על בני הנוער העובד והלומד שאמרת לעצמך, וואו, אנחנו צריכים ללמוד מזה? אז ההיכרות שלי היא קצרה, כמו שאתם שומעים, יש לי מבטא, ואני לא גדלתי פה. לא שמענו.
לא שמעת? אז לא גדלתי פה, ובצרפת לא הכרתי את הנוער העובד והלומד. עדיין אין לי ילדים בתנועות נוער, אז ככה... אבל מהמפגש איתם, עם החבר'ה. אז רק מהמפגש, אני רואה את הרוח החזקה, זאת אומרת, הרצון והמוטיבציה לייצר פה משהו טוב, שהוא בעצם משותף להמון אנשים ולהמון תנועות. העיקרון הזה שהנוער יכול להוביל דברים מדהימים וגדולים, מעבר למה שאנחנו מצפים. זה נראה לי התכונה החזקה שאני רוצה... ללמוד וביחד, מהם. כן, ללמוד מהם, וביחד נפתח את זה למרחבים נוספים. יפה, בוא נצרף את תום ויזל, רכז הדרכה של הנוער העובד והלומד. שלום. צהריים טובים. אני אתחיל איתך דווקא מהשאלה האחרונה שלי לדבורה. מה אתה פגשת בבני עקיבא שאתה אומר, וואו, אני רוצה לקחת את זה אליי? הקשר שלנו עם בני עקיבא ושלי באופן אישי הוא קשר שהולך, בשונה מדבורה, הצטרפה לצוות ממש לאחרונה, הולך כבר הרבה שנים אחורנית, ומבחינתי זה תמורות מאוד גדולות גם באופי שלי וגם האישי ובחוויה האישית שלי, את החיים, את היהדות, את הסיפור הציוני שלי, כי הוא בעצם מתחיל כמו הרבה דברים, וכמו הערב הזה, ממשבר של היסטוריה בין התנועות, בין הנוער עובד והלומד ובני עקיבא, היסטוריה ארוכה של אורך כל שנותיה של התנועה הציונית, ובאמת יש משבר מאוד מאוד גדול סביב רצח רבין, שממש במידות רבות קורע אותנו. את הדיאלוג בינינו נשאר, דיאלוג פורמלי, אבל במשך קרוב ל-15 שנה אנחנו כמעט לא מתקשרים. ולפני קרוב לעשור, אז קולות מנהיגותיים בשתי התנועות מחליטים, בדומה למה שדבורה אומרת, שאחריותנו על העם היהודי, אחריותנו על המפעל הציוני, היא דבר שאנחנו חייבים לעמול ולפעול ולחזק את עצמנו, את חניכנו, את הנוער בישראל, ואנחנו מתחילים לעבוד. אני, שאלת מה למדתי, אני חושב שכמות הדברים, אני לא יכול לספור אותה בכלל, את כמות השותפויות, החברויות האישיות, וגם היכולת שלי לראות שוני באופן סובלני. אין ספק שביני לבין בינך, בין אדם דתי לשאינו דתי, או בכלל, בין כל חלקי החברה הישראלית, יהודים ושאינם וכולי, ישנן מחלוקות ושוני רב, אבל היכולת שלנו כתנועות, וזה דבר שקורה רק בתוך המפגש האינטנסיבי, המתמיד, המחזורי הזה, הוא שיעור במשפטו של הרב קוק, אם נחרב עולמנו על שנאת חינם, ישוב ויבנה על ידי אהבת חינם. אני חושב שזה אחד השיעורים מבחינתי הכי חשובים לחנך את עצמנו כל שנה בשנה, בטח בערב ט' באב. והעובדה שהמפגש הזה שלכם היה בעצם בבית הפלמ"ח, מה אפשר לקחת מהתקופה ההיא לטוב ולמוטב על מה שקורה היום? אני חושב שמה גם בתקופת הפלמ"ח, כבכל זמן ובכל עת, אנחנו גם בתקופת, מה שנקרא, מלחמת וקוממיות ישראל, אז היכולת לראות את התמונה הגדולה, שעל אף המחלוקות, והיו מחלוקות, וכולנו יודעים שהיו, ועדיין ישנן מחלוקות גדולות מאוד בתוך העם היהודי, בתוך חברה ישראלית, ושונויות גדולות, היכולת של חלקי החברה השונים, של תנועות הנוער, להתאגד למען מדינת ישראל, המדינה שבדרך, מלחמת העצמאות, זה לדעתי שיעור אדיר שאנחנו עדיין צריכים ללמוד ממנו, וזה קשור ליכולת להתגבר מעבר לקשיים, לעבר התמונה הגדולה שהיא אנחנו, עתידנו, מדינתנו, חברתנו, עמנו. דבורה, איך מייצרים שיח שהוא לא יהיה קיץ'? סליחה שאני אומרת. כלומר, אנחנו יכולים להגיד, וואו, אני אוהב אותך, כבן אדם, ואתה הכי יקר לי וזה, אבל להימנע בעצם ללבן את המחלוקות. איך מגיעים לשיח שיש בו גם אמת וגם שלום? שאלה טובה. קודם כל, זה לא דבר פשוט, אבל אני מאמינה שאם מוצאים לעצמנו מטרה משותפת, מוצאים את המכנה המשותף, את הרצון העתידי המשותף, אז פשוט כל אחד יצרף את כוחו, ואנחנו נתקדם ביחד לכיוון הרצוי. זה משהו שהוא מתחיל אפילו בקשרים אישיים, כמו שתום אמר. זאת אומרת, שלום, מה נשמע? מה אתה עושה? איך אתה מקדם את התנועה שלך ומה אתה מקדם שם?
ההיכרות הפשוטה, האמון. היא כבר מורידה את הדמון כן. שהצד השני כאילו... כן, למרות שהחולצות מזכירות את ההפחדה הזאת. חולצה כחולה והיא עולה, לצערי, אבל גם לצערי, חלק. לצערי זה נראה לעין, אבל קצת אם מתעלמים קצת מהחולצות, אז אפשר לראות את האדם שמאחור. לא יודעת, לי זה נראה ממש דומה, החולצות. תום, אתה רוצה גם לענות על השאלה הזאת? אני רוצה להוסיף, אני חושב ש... שיש עניין גדול בלהיות אנשים ולהיות... והחינוך שאנחנו עוסקים בתנועת הנוער הוא דווקא... אחד התהליכים החשובים שאנחנו מחנכים אליו הוא שדווקא שאתה יודע יותר מי אתה מכיר ומגבש את הזהות שלך הייחודית, אז אתה יודע להיפגש עם מישהו שהוא אחר ממך. המילה סובלנות, יש בתוכה את המילה סבל כמעט. זאת אומרת, להחזיק משהו שהוא מאוד לא אני. והדבר הזה לא אומר שאני לא יכול להיפגש באהבה ובכבוד, אהבת חינם. ועל אף הדיבור הזה שיכול להשתמע, ואני יכול לראות אותו, לשמוע אותו, שהיום הזה יכול להיכנס אותנו סביבו, של מין אמירה פלורליסטית כזאת, או שלא נאמר רדודה, אני חושב שדווקא ההפגנות עכשיו, האלימות שאנחנו פוגשים, הסתה, ממש הסתה שאנחנו פוגשים נגד מבחרי ציבור, היא מראה לנו שעולם המבוגרים לא מיישם מספיק את הלקח הזה כל כך עמוק שעליו נחרב הבית, ולכן אנחנו גם מתכנסים כדי להעמיק מתוך השוני שלנו, מתוך הנפרדות שלנו, וכדי ליצור כן מכנים משותפים שבסופו של דבר גם כל איש הולך לביתו, לאמונותיו, לדרכי חייו, אבל גם מוצאים את ה... את הנקודות המחברות. מה התפקיד של... מה בני הנוער צריכים היום להגיד למבוגרים? אמרנו קודם איך המבוגרים יחנכו את הנוער לא להיות קלים על ההדק, אבל כנראה שלנוער יש מה להגיד. כן, אני באמת מתחברת למה שתום אמר, במובן הזה שהנוער, עצם היותו נוער, הוא מנותק קצת מהעולמות האלה, של פוליטיקה וכל עניינים מתוחים בין מבוגרים. והיתרון שלו הוא שהוא נקי, אפשר להגיד. הוא קצת יותר נקי וקצת לא תופס עמדה, ולכן יש את היתרון להשתמש בו, דווקא בו, כדי להביא בשורה אחרת. צריך לתת לו כלים. זאת אומרת, זה אחריות המבוגרים שבתנועה להביא כיוון, להביא מטרה, אבל אנחנו צריכים לעמול כדי לתת להם את הכיוון הנכון. תום, הנוער יכול להציע משהו למבוגרים בהקשר הזה? אני חושב, דווקא בימים אלו, שהמפעל הציוני ומדינת ישראל זקוקה כתמיד לתנועות נוער, שהן הדור הצעיר, הדור שמתחדש ומחדש, בא עם, מצד אחד עם, כשמי, כן, עם תמימות ועם גיל הנאורים הזה, ומצד שני עם הלהט הגדול והאידיאולוגיות הגדולות, אני לא מצפה שהם יהיו פרווה. אלא שמתוך האידיאולוגיה הגדולה הזו יבינו, יכירו, יעמיקו בתשלומי המחיר שהעם היהודי משלם על שנאת חינם ושילם בעבר, וגם בימינו, בין אם זה ברמה האישית וברמה הלאומית, וכן, ויפעלו ויזכירו למבוגרים, בין אם זה כל ילד ונער ונערה שההורים שלהם יוצאים לבלפור, כן. הם בעצמם, משני הצדדים של ההפגנות כמובן, יזכירו להם את, דווקא הערב את תשלומי המחיר המאוד מאוד גדולים שהעם היהודי שילם על שנאת חינם. בהחלט. הדברים שלכם כמים קרים על נפש היפה, תודה רבה לשניכם, תום ויזל, דבורה סגל, תודה רבה לכם, צופים יקרים שהייתם איתנו, נתפלל לבשורות טובות ולבניין בית המקדש, גם באופן פיזי וגם הבניין הבית השלישי שלנו כאן בארץ, שיהיה לכם צום קל, להתראות.